בסדר. כן, אז בדף שלפניכם נמצאים כל המקורות בעזרת השם. אנחנו נעסוק היום בדין המיוחד וההלכה המיוחדת המסומנת בליל הסדר תחת הכותרת קורך, כן, מצוות קורך. ונשתדל בעזרת השם להבין את היסודות שלה גם ברמה דאורייתא, כלומר, האם יש מצוות קורך דאורייתא? אם יש מצוות קורך דאורייתא, מה בעצם היא אומרת? כן, מה המשמעות של מצוות קורך דאורייתא? וגם ברמה דרבנן, זכר למקדש, כפי שכתוב באגדות שלנו, זכר למקדש כהלל, שהיה הלל כורחן ורתחת ואוכלן וכולי, להבין גם את הזכר למקדש, את ההלכה המיוחדת הזאת, זה שהלל עשה משהו, דווקא הלל ולא כולם, זה סיבה שכל הדורות כולם, כל עם ישראל, יעשו מה שעשה הלל, זה לא כל כך פשוט. ננסה להבין שאת ההלכה מיסודותיה, נתחיל בסוגיה, בקריאה מדויקת של הסוגיה, ומשם נתפרס הן למקורות בתורה, והן לדברי הראשונים, והפוסקים, והאחרונים, וכו'. אז אנחנו מתחילים, הסוגיה היא סוגיה קצרה, חצי עמוד, בדף קט"ו עמוד א', פרק ערבי פסחים, והיא מתחילה בדברי רבינה. אמר רבינה, אמר לי רב משרשיא בריה דרב נתן, הכי אמר הלל משמי דגמרא, לא נכרוך איניש מצר מרור בהדה הדדה ונחול, כלומר, לא יכרוך אדם ביחד שהוא אוכל את המצה ואת המרור, ויכניס אותם לפה יחד, נגיד חסה ומצה, או החזרת והמצה, משום דסביר אלן, מצה בזמן הזה דאורייתא, ומרור דרבנן, ואתי מרור דרבנן, ומבט אלי למצה דאורייתא. אז נראה מה הוא אומר. המסקנה, הדין שהוא אומר, למה יישא בפועל, אדם לא יאכל את המצה ואת המרור ביחד. מה שהוא אומר אבינה, למה יישא שלא יאכל אדם את המצה ואת המרור ביחד, אבל למה? נבדוק את ההנחות שלו. הנחה ראשונה, מצה בזמן הזה דאורייתא. הנחה שנייה, מרור בזמן הזה דרבנן. שתי הנחות שטעונות הוכחה. אמנם הגמרא להלן דף קוף-קף דנה בזה, וזו אכן שיטת רבה, שמחלוקת רבה ורבה אחה, זו אכן שיטת רבה. רבה אומר, מצה בזמן הזה דאורייתא משום דקטיב, בערב תאכלו מצות, כלומר יש ציווי עצמאי לאכול מצה, ומרור דרבנן משום שמרור נצטווינו לאכול רק בהקשר של קורבן הפסח, כפי שכתוב פעמיים, פעם אחת שמות י"ב, פעם שנייה במדבר ט', ומצות על מרורים יאכלו, או על מצות ומרורים יאכלו, כלומר, בשום מקום לא נאמר שיש לאכול מרור לבד, באופן עצמאי, אלא רק עם קורבן הפסח, משעה שנחרב המקדש ואין קורבן פסח, אין מצווה לאכול מרור שהולך אחר הפסח, מכאן שמרור דרבנן. ובכן, אלה שתי ההנחות הראשונות. מצה דאורייתא, מרור דרבנן. ההנחה השלישית, אתי מרור דרבנן ומבטל למצה דאורייתא. כלומר, כשאדם אוכל יחד בכריכה את המרור ואת המצה, המרור מבטל את המצה. למה הוא מבטל את המצה? מדברי רבינה משמע, כיוון שהמרור דרבנן והמצה דאורייתא, הדרבנן מבטל את הדאורייתא. כיצד מבטל דרבנן את הדאורייתא? למה זה שאני אוכל דרבנן ודאורייתא ביחד, זה גורם לכך שהמצוות דאורייתא תתבטל? זה לא מובן, בתוך דברי רבינה. גם צריך לומר, משמע מדבריו, שלו אחת ההנחות הייתה משתנה, כלומר, אם גם מצה בזמן הזה הייתה דרבנן, וגם מרור וגם מצה היו דרבנן, אז הם לא היו מבטלים זה את זה, והיה אפשר לכרוך. וגם משמע, שאם שניהם היו דאורייתא, כמו שהיה בזמן המקדש, גם היה אפשר לכרוך. ואכן, כך הסוגיה ממשיכה. ואפילו למאן דאמר, מצוות אין מבטלות זו את זו, הנמילא דאורייתא בדאורייתא, או דרבנן בדרבנן. כלומר, אומר רבינה כך, גם מי שסובר שמצוות אין מבטלות זו את זו, להפסיק רגע ולומר ברקע, כלומר, כנראה יש מי שסובר שמצוות מבטלות זו את זו, כלומר, שאם עושים, אוכלים שתי מצוות ביחד, אז הן מבטלות זו את זו, ולא יצאת ידי חובתן. גם מי שסובר שמצוות לא מבטלות זו את זו, אז זה דאורייתא בדאורייתא, או דרבנן בדרבנן.
דרבנן, אבל דאורייתא ודרבנן, עתי דרבנן ומיבטי לדאורייתא. כלומר, גם מן דאמר שמצוות לא מבטלות זו את זו, וזה אומר שאפשר לאכול מרור ומצה יחד, אם הם באותה רמה, כלומר, אם שניהם דאורייתא, בזמן שהמקדש קיים, או למן דאמר שגם מצה דרבנן בזמן הזה לאכול אותם ביחד, אבל דאורייתא ודרבנן, כולם מסכימים, לכולי עלמא. עתי דרבנן ומיבטלי לדאורייתא. ושוב, לא ברור למה זה שאני מניח בפה שתי מצוות יחד, אחת דרבנן ואחת דאורייתא, זה גורם לכך שתתבטל הדאורייתא מפני הדרבנן. מה ההיגיון שזה? איזה עיקרון הלכתי יש כאן? האם אפשר להשוות אותו לעיקרון הלכתי אחר? כאילו זה מובן מאליו. מדוע שדרבנן יבטל את הדאורייתא? להפך, אולי אפשר להגיד שהדרבנן אינו חשוב. ודווקא יצא ידי חובת המצווה דאורייתא מצא, או שיצא ידי חובת שתיהן, כמו שקורה בדאורייתא ודאורייתא דרבנן או דרבנן. בכל אופן, כך היא הלכה שרבינה אומר, הלוך למעשה, בזמננו, בזמן הזה, אין לאכול מצה ומרור יחד, כדי שלא יבטל המרור את המצה דאורייתא. אומר רבי יוחנן, והגמרא, אז אנחנו עכשיו בפסקה הבאה, בסוגיה, אמר רבי יוחנן, חולקים עליו חבריו של הלל. חבריו של הלל חולקים עליו. כלומר, הרי, סליחה, דילגנו, דילגתי על שבוע. שואלת הגמרא, מן תנא דשעא מתלי מצוות אין מבטלות זו את זו, הללי. כלומר, מי הוא זה שסובר שגם שבדאורייתא מצוות לא מבטלות זו את זו, זה הלל הזקן. דתניא, שהיינו בברייתא, אמרו עליו על הלל שהכורחן בבת אחת ואוכלן, שנאמר על מצות ומרורים יאכלוהו. הלל הזקן, מספרים עליו שהיה אוכל מצה ומרור בקריחה, כן? ואוכל אותם ביחד, ומניין לנו, שנאמר, על מצות ומרורים יאכלו. בכל אופן, רוצה הגמרא להוכיח שהתנא שסובר שמצוות אין מבטלות זו את זו בדאורייתא, ובסוגריים הוא מודה שכשיש אחת דרבנן ואחת דאורייתא הם מבטלות זו את זו, זה גם הלל מודה, זה מה שרבינה אמר בהתחלה. אפילו מאן דאמר שמצוות אין מבטלות זו את זו, יודע שמרור דרבנן מבטל מצווה דאורייתא, ולכן אפילו להלל לא כורחים בזמן הזה. אבל הלל סובר שבזמן שהיה המקדש קיים, שאז גם המרור וגם המצה מצוותן מדאורייתא, אז כורחים אותם בבת אחת. ומכאן שהלל סובר שמצוות אינם מבטלות זו את זו, שאם היו מבטלות זו את זו, לא היה אפשר לאכול את המצה ואת המרור יחדיו, אפילו לא בזמן שבית המקדש קיים, כלומר, אפילו לא בזמן ששתיהם דאורייתא, ושתי המצוות הם מצוות התורה. אז ככה הגמרא מוכיחה שהלל הוא זה שסובר שמצוות לא מבטלות לו את זו. ממילא משתמע, וזה אכן מה שאומר רבי יוחנן, רבי יוחנן חולקים עליו חבריו של הלל. כלומר, יש הלל ורב נאמרו בפלוקתא, הלל היה נוהג לכרוך, אבל חבריו חולקים עליו. ואיכן אנחנו יודעים שהם חולקים עליו ובמה הם חולקים? דתניא, יכול יהיה כורחן בבת אחת ואוכלן כדרך שהלל אוכלן, תלמוד לומר על מצות ומרורים יאכלוהו, אפילו זה בפני עצמו וזה בפני עצמו. עכשיו, יש שתי אפשרויות בפירוש הגמרא בשלב הזה, אפילו שאנחנו לא יודעים עוד כלום, לא למדנו ראשונים, מפרשים וכו'. כשרבי יוחנן אומר חולקים עליו חבריו של הלל, האם הוא מתכוון להגיד שהם חולקים עליו בהלכות אכילת חמץ ומצה, בהלכות כורך, חמץ ומצה, סליחה, מרור ומצה, בהלכות כורך, ובעוד שהלל סובר שאוכלים אותם ביחד, הם סוברים שאוכלים אותם כל אחד בפני עצמו, או שהם חולקים עליו בדין זה, שבו התחלנו לדון, שמצוות מבטלות או אין מבטלות זו את זו, שהלל סובר שהם לא מבטלות זו את זו, לכן אפשר לאוכל, לאכול מצה ומרור ביחד. והם סוברים שמצוות מבטלות זו את זו, ולכן אי אפשר לאכול אותם ביחד, אלא כל אחד בפני עצמו. אלה שתי אפשרויות שעולות בקריאה ראשונה של הסוגיה. על זה שואל רב אשי את רבי יוחנן, תכף נברר את זה יותר, מה תקיף לרב אשי? אי אחי, מה יפילו? כלומר, אם באמת חלוקים, חכמים, על הלל, חבריו על הלל, והם סוברים שלא כהלל, אז למה הם אומרים אפילו? הם היו צריכים להגיד, רק זה בפני עצמו, ורק זה בפני עצמו. מדברי רב אשי משתמע, שרב אשי הבין, רבי יוחנן חושב, שהם חלוקים עליו בדין מצוות מבטלות זו את זו. וכך יש להסביר. כלומר, רבי יוחנן אמר, שרק הלל הוא זה שסובר, מצוות אין מבטלות זו את זו, ולכן אוכלים מצה ומרור יחד,
בקורך. וחכמים אומרים שאוכלים אותם דווקא לחוט. של רבשי, אז למה הם אומרים אפילו זה בפני עצמו? משמע שהם מסכימים להילל שלכל הפחות אפשר לאכול אותם ביחד. אם אפשר לאכול אותם ביחד, כלומר שיוצאים מדי חובה, אז גם הם מסכימים עם הילל שמצוות לא מבטלות זו את זו, והם חלוקים רק בסדר הנכון של אכילת מצה ומרור, ולא בדין של ביטול מצוות. כי אחרת הם היו צריכים לאסור לאכול בקורך, אלא רק זה בפני עצמו, והרי לשונם אפילו. אלא, משנה רב אשי, ואומר, אלא אמר רב אשי, הייתה נאה חיקטני, נראה אחר כך שיש גרסה אחרת כאן, הייתה נאה חיקטני, כך צריך ללמוד ולשנות את דברי התנה של הברייתא, יכול, לא יצא בו ידי חובתו, אלא אם כורחן בבת אחת ואוכלן, כדרך שהילל אוכלן, עוד לומר, על מצות ומרורים יאכלו, אפילו זה בפני עצמו, וזה בפני עצמו. מה השתנה? בדיבור הראשון היה כתוב, בנוסח שהעביר רבי יוחנן, לפי מה שכתוב אצלנו, היה כתוב, יכול יהיה כורחן, תלמוד לומר לא, אלא זה בפני עצמו וזה בפני עצמו. על זה יקשה רב אשי, למה כתוב אפילו, משמע שהם מודים להילל שיכול לאכול אותם בקריחה אחת. ולכן הוא משנה את המשפט הראשון ואומר, יכול לא יצא בו ידי חובתו אלא אם כן כורחן בבת אחת ואוכלן. עכשיו משמע שלדעת הילל הוא יוצא ידי חובתו רק אם הוא כורך, ואם הוא לא כורך לא יצא ידי חובה כלל. והם באים לומר לא, לא חייבים לאכול בקריחה, אלא אפשר לאכול אפילו זה בפני עצמו, אפילו זה בפני עצמו, כמו שדייק רב אשי. כלומר, שלדעת רב אשי, אחרי התיקון, חלוקים הלל וחבריו בהלכות אכילת מרור ומצה, בסדר הקורך, שלדעת הלל קורך דווקא, אם לא קרח, לא יצא ידי חובה, כי כך עיקר המצווה שצוותה תורה באכילת הפסח, שיוכל מצות ומרורים בקריחה ביחד. והם אומרים לאו דווקא, אלא אפשר כך ואפשר כך. אבל לדעתו של רב אשי, הם לא נחלקו כלל בסוגיה שבה פתחנו, מצוות מבטלות זו את זו. וסובר רב אשי שגם הלל וגם חכמים מודים שאין מצוות מבטלות זו את זו, ולכן מודים חכמים להלל שאם רוצה אדם לאכול מצה ומרור ביחד, אז הוא יכול לאכול אותם ביחד. אלא שהלל חושב שחובה לעשות כן, עיקר הדין של התורה זה לאכול כורך, והם אומרים שאפשר לאכול כך ואפשר לאכול כך, והתורה לא חייבה לאכול בדרך מסוימת, ובכל אופן הם לא חולקים לגבי עצם דין הביטול. כלומר, נסכם מה שיש עד עכשיו, לדעת רבי יוחנן, לפי נוסח הגמרא שלפנינו לפחות, בצורה פשוטה, נחלקו חכמים והלל בדין ביטול מצווה, והלל סובר שלכתחילה צריך לאכול מצה ומרור יחד, וחכמים סוברים שלא, אסור לאכול אותם ביחד, ולכן הם חולקים בדין ביטול, למה אסור לאכול אותם ביחד, כדי שלא יבטל המרור את המצה, או המצה את המרור, והלל אומר לא אכפת לה, ולדעת רב אשי, חייבה תורה לאכול מצה ומרור ביחד, ואם חייבה תורה לאכול מצה ומרור ביחד, אז ברור שצריך לאכול אותם ביחד, וחכמים אומרים לא חייבה, אבל לדעתו אין מכאן הוכחה לעניין ביטול מצוות, שהרי גם חכמים מודים להלל שאפשר לאכול מצה ומרור ביחד. עכשיו אומרת הגמרא הלכה למעשה, השתא, דלואית מר הלכתא, לא כהלל ולא כרבנן. כלומר, שלא נפסקה הלכה אם כהלל, אם כרבנן, מברך על אכילת מצה ואכיל, ואדר מברך על אכילת מרור ואכיל, כלומר, תחילה מברך אשר פישה נוצב לאכול על אכילת מצה, ואחר כך על אכילת מרור, והדר אכיל מצה וחסה, מצה מרור, בהדדה די ולא ברכה, זכר למקדש כהלל, וכן מנהג כל ישראל. זה כולם מכירים מהאגדה, מסדר הפסח, כך הוא הסדר, מגיד רחצה, מוציא מצה, זה אכילת מצה, מרור, וכורך, כמו שכתוב לפנינו בגמרא. והראשונים ינסו להסביר למה זאת המסקנה של הסוגיה. כלומר, אם לא נאמרה הלכה לא כזה ולא כזה, אז למה אנחנו צריכים לעשות גם את זה וגם את זה וגם את זה? אפשר לכרוך, כן, אם לא יודעים כמי. הרי הלל וחכמים, לפי המסקנה של רב אשי, שניהם מסכימים שאפשר לכרוך.
אז אולי אנחנו פוסקים כרבי יוחנן. כלומר, הסוגיה היא מסובכת, כיוון שיש בה ריבוד של מחלוקות. תחילה רבינה אומר, אני חוזר על ההתחלה, הלכה בזמן הזה, שלא יאכל אדם מרור ומצה, כי המרור דרבנן יבטל מצה דאורייתא, אמרנו, זה בעצמו מחלוקת. אם מרור דרבנן ומצה דאורייתא, או שניהם דרבנן. אחר כך, רבי יוחנן אומר שיש מחלוקת בין הלל לחכמים, לגבי השאלה אם מצוות מבטלות זו את זו. רב אשי חולק עליו כנראה וסובר שיש מחלוקת ביניהם, מה עיקר דין אכילה בפסח, לאכול כורך או לאכול בנפרד. והלכה למעשה, אנחנו עושים מצה לחוד, מרור לחוד וכורך לחוד, כנראה לצאת ידי כל השיטות, ואולי כל השיטות זה לא רק חכמים והלל, אלא גם רבינה ורבי יוחנן שנזכרו, ורב אשי שנזכרו במהלך הסוגיה. מה מורכב בסוגיה הזאת? לכאורה, תחת קורת גג אחד, התכנסו שתי בעיות שאין להם שום קשר, וקשה להבין מה מערכת היחסים ביניהם. כלומר, בעיה אחת היא הבעיה אם מצוות מבטלות זו איזו, מצוות לא מבטלות זו איזו. ואמרנו, אנחנו לא מבינים במושכל ראשון, למה שמצוות יבטלו אחת את השנייה, מה טיבו של דין ביטול, תכף ננסה להסביר, אבל מבט ראשון זה לא מובן, אבל זאת היא הגדרה, מצוות מבטלות זו איזו. אם מצוות מבטלות זו את זו, ולפי רבינה לחולי על מצוות מבטלות זו את זו, כשאחת היא דרבנן, אז יש לנו בעיה. אם שתיהם דאורייתא, אז יש מחלוקת, הלל וחבריו, לדעת רבי יוחנן, אם מצוות מבטלות זו את זו, או לא. זו בעיה אחת. הנושא השני בסוגיה, הוא עיקר הלכות אכילת הסעודה בליל הסדר, האם יש מצווה לאכול את החלקים, את הפריטים השונים בתפריט ליל הסדר, בקורך ביחד, או שצריך לאכול כל אחד לחוד. השאלה הזאת לכאורה יכולה לדון ולהישאל, בלי שום קשר לשאלה אם מצוות מבטלות זו את זו או לא. היא שאלה בהלכות פסח, היא לא שאלה בהלכות ביטול מצוות, שהיא לכאורה שאלה כללית. שתי השאלות האלה נוגעות אחת בשנייה, ובמובן מסוים מתחככות ומפריעות אחת לשנייה. אני רוצה להציע את זה בצורה הכי ברורה, לאור שאלת התוספות, כן, ששם לב לבעיה. התוספות שואל, אני אקרא אותו כאן, נעלה את זה לנראה, תוספות שואל, ואם תאמר, באמצע דברי התוספות, מנהלן דסבר הלל דאין מבטלות זו את זו, רבי יוחנן רוצה להוכיח שמצוות לא מבטלות זו את זו דברי הלל. עכשיו, מה כתוב? שהלל היה כורחן ואוכלן יחד, לקיים מה שנאמר ומצות על מרורים יוכלו. זה לשון הברייתא. שואל התוספות, מנהלן דסבר הלל דאין מבטלות דיל משן יחד. לגל היקרא, שאלה של התוספות היא שאלה פשוטה מאוד. הרי הברייתא שאותה מביא רבי יוחנן, כדי להוכיח את דבריו, שמצוות אין מבטלות זו את זו, כתוב בה שהלל עושה מה שהוא עושה, בגלל שיש פסוק שאומר, על מצות ומרורים יאכלו. עכשיו, אם הלל עושה את זה בגלל הפסוק, מה זה שייך לסוגיה הכללית, שהיא נראית כסוגיה הכללית, של מצוות מבטלות זו את זו? התורה אמרה שצריך לאכול אותם ביחד. התורה אמרה שאפשר לאכול אותם ביחד, תלוי בשני הפירושים, אבל בכל אופן, אנחנו עושים את זה בגלל מצוות התורה, ולא מפני שהלל אומר שלא מפריע לי לאכול שני דברים ביחד, אלא כי כך כתוב בפסוק. אז איך אפשר ללמוד מכאן, לשאלה הגדולה או הכללית, אם מצוות מבטלות זו את זו, שהרי בהלכות פסח עסקיננו, והוראה מפורשת של התורה, שכך יש לאכול את פריטי סעודת הפסח, ביחד, בקריחה. זה לא קשור לסוגיה בכלל, אי אפשר ללמוד מכאן כלום. זאת השאלה הראשונה של התוספות. ועוד, הלרבנן נמי אין מבטלות. הרי גם לחכמים אין מבטלות זו את זו. דהה, אם קרחה, נמי יצא. כלומר, התוספות שואל, כמו שרב אשי יקשה, שרב אשי לא יקשה את זה במפורש, אלא רק יקשה מלשון הברייתא על פירושו של רבי יוחנן את המחלוקת. אבל הדבר הוא ברור, הוא יוצא מדברי רב אשי. הרי אם חכמים סוברים שאם קרחן גם יצא, ותוספות מבין שגם רבי יוחנן לא חשב אחרת, כי הרי כתוב אפילו, כן? אז באמת אין כאן שום מחלוקת. איך אפשר להגיד חלוקים עליו חבריו של הלל? כלומר, אין מחלוקת בסוגיית מצוות מבטלות זו את זו, אלא מחלוקת רק בהלכות אכילת הפסח, אכילת פריטי סעודת הפסח. אבל חכמים מסכימים עם הלל שאפשר לאכול ביחד. ותרץ תוספות כך, ויש לומר, מדסבר דלכתחילה, יש לו לכרוך ובדיעבד נאפיק, כי לא כריך. מזה שהלל סובר, ולכתחילה יש לו לכרוך, ובדיעבד נפיק, היא לא חריך, כן, אם הוא לא כורך.
כלומר, מבין תוספות שכך רבי יוחנן הבין בדברי הלל, שהלל סובר שהכריכה היא לכתחילה, אבל אם הוא לא קרח, הוא גם כן יצא. אם כן, בעל מה אין מבטלות. דאי מבטלות, אם כן, איצטריך קרא, הרחה להתיר כריכה, ולומר דהרחה, לא מבטלה. כלומר, אומר תוספות כך, זה לימוד מפולפל, אומר ככה, אם הלל היה מניח, כלומר, כשאנחנו קוראים את הפסוק, מצות על מרורים יאכלו, אנחנו לא בטוחים מה הוא התכוון להגיד. בעצם יש שלוש אפשרויות, אם ננתח את דברי תוספות. אפשרות אחת, שהפסוק מצות על מרורים יאכלו, התכוון להגיד שחובה לאכול אורך, ואם לא קרח, לא יצא ידי חובה כלל. אפשרות שנייה, שהוא התכוון להגיד שמצווה לאכול קורח, לכתחילה. אבל אם אכל בלא קורח, גם כן יצא. ואפשרות שלישית, שהפסוק התכוון להתיר לאכול אותם ביחד, בגלל אופי הסעודה או מסיבות אחרות, אבל הוא לא ציווה ולא חייב. שלוש אפשרויות. כדי שהאפשרות השלישית תהיה נכונה, כלומר, שהפסוק התכוון רק להתיר, צריך להניח שברקע יש איסור דאורייתא, או בעייד מדאורייתא, לאכול שתי מצוות ביחד, כי אחת מבטלת את השנייה, ואז הפסוק אומר שמותר. עכשיו אנחנו יודעים כלל לא בידינו בקריאת התורה, ככה לימדונו חכמים, תפסת מועט, תפסת, תפסת מרובה, לא תפסת. אם יש שלוש אפשרויות לפרש את הפסוק, ומצות על מרורים יאכלו, דרך הדרשה הנכונה היא המינימלית. אם ההנחה היא שמצוות מבטלות זו את זו, אז הלל היה צריך לומר רק שמותר לאכול אותם ביחד, ולא שמצווה לאכול אותם ביחד. אם הלל פירש שמצווה לאכול אותם ביחד, כנראה שהוא הניח שאין בעיה מדאורייתא לאכול אותם ביחד. הפסוק לא צריך להתיר, כלומר שהאפשרות השלישית, שהפסוק רק התיר לאכול ביחד, היא מיותרת ומובנת ממילא. היא באמת אין שום סיבה לא לאכול אותם ביחד. ואז כשהפסוק אומר, ומצות על מרורים יאכלו, יש רק שתי אפשרויות. או שהוא אומר את זה למצווה, או שהוא אומר את זה לחובה ולעיכוב, שאם לא אכל, לא יצא. ומכאן ראיה שבהכרח, מתוך שהלל דרש, שמצווה או חובה לכרוך מצה ומרור ולאכול אותם ביחד, שהוא סובר שבאופן כללי, מצוות לא מבטלות זו את זו, ולכן הוא חייב לדרוש את הפסוק לאחת משתי אפשרויות, או למצווה או לחובה. והיא לכך, סוף התוספות, לרבנן דמוקי יקרא בדיעבד, כלומר, שהם אומרים שבדיעבד יצא, שם אינן דבעלמא מבטלות, ושם יחד יגע לקרא, זה המשך המהלך. כיוון שגם חכמים קוראים את הפסוק בדיוק כמונו, ובפסוק כתוב, על מצות מרורים יאכלו, שאפשר לאכול אותם יחד, כך מבין התוספות, שזו הוראת הפסוק בכוונתו. אז למה חכמים אומרים, שהפסוק בא רק להתיר, כלומר, שבדיעבד יצא? כנראה שהם סוברים שבאופן כללי מצוות מבטלות זו יצא. הפסוק היה צריך להתיר ולומר שבערב הפסח בדיעבד יצא. אבל בשאר התורה כולה, בכל התורה כולה, אם אכל שתי מצוות יחד, לא יצא ידי חובה. עד כאן ההבנה של הגמרא בפשטותה. דברי התוספות אינם פשוטים, כן? ההוכחה של התוספות אינה פשוטה ונדון בה עוד מעט, כאילו באופן קצת יותר יסודי. תוספות מעורר בעיה שהיא בעיה יסודית בסוגיה, והיא כאמור המפגש, שתי סוגיות לכאורה לגמרי לא קשורות. סוגיית מצוות מבטלות או לא מבטלות, שהיא משפיעה על האופן שבו אוכלים מצה ומרור, אבל מסיבות כלליות של ביטול מצוות, שוב שלא מובן מה זה, וסוגיה שנייה של איך נכון לאכול את פריטי מצוות הפסח ביחד, או לא ביחד, כן? בקורך או לא בקורך. תוספות קושר אותם על ידי הבנת דרך הדרשה, וזה תירוצו, שהוא תירוץ מעניין, ודאי שהוא תירוץ מפולפל, לא פשוט. עכשיו נדון בדברים לפי הסדר. קודם כל, נדון בשאלה פשוטה, כשנאמר שהלל כורך את המצוות יחד, למה הכוונה? מה הכוונה הפשוטה שהוא כורך את המצוות יחד? בתוספת, בסוף פרק ב' של מסכת פסחים, אני מעלה את זה כאן למעלה, נאמר כך, החזרת והמצה והפסח, אלה ליום טוב, חזרת זה כמובן מרור, מצה ופסח, פסח מצה מרור, אלה יום טוב ראשון החובה, שרמים רשות, כשהם אנשים חובה, אנשים רשות, זה סתם הגרמה. אומרת הגמרא, אלה לזקן היה כורחן שלושתן זה בזה, ואוכלן. כן, אלה היה כורח אותם שלושתן, זה בזה, ואוכלן. מהי משמע? מפורש מה שלא כתוב אצלנו במפורש, שכתוב שאלה כורח, סלחו לי שנייה אחת, אני מיד חוזר.
מחילה. כשהילל היה כורך שלושתן בבת אחת, כך כתוב לפנינו בתוספתא, הכוונה שהוא אוכל יחד את הפסח, את המצה ואת המרור בכריכה אחת. כלומר, שדין כורך משמעותו ששלושת הפריטים של הסעודה, פסח, מצה ומרור, אותם צוותי התורה כמצוות עשה, נאכלים יחד. ככה מובן מן התוספתא. אותו דבר בירושלמי. כן, אני אחזור עליו תכף יותר בעריכות, אבל הירושלמי אומר, אל הזקן היה כורך שלושתן כאחת. כלומר, היה אוכל פסח, מצה ומרור ביחד. כן? ככה מתפרש בירושלמי. אבל אנחנו מוצאים דרכים אחרות בקריאת הדין הכורך. אני אדלק טיפה למטה כדי שכולם יוכלו לראות. נראה את ניסוחו של הרמב״ם. רמב״ם בהלכות חמץ ומצה. ככה הוא כותב. אחר כך מברך על נטילת ידיים ונוטל ידיו שנייה, אשר הסיח דתו בשעת קריאת ההגדה, זה לא לענייננו כל כך. לוקח שני רקיקים, מצות, עולק אחד מהם, פרוס תוך שלם, כולם עושים את זה בעל הסדר, ואיך הוא מוציא לך מן הארץ. עכשיו תשמעו, ואחר כך כורך מצה ומרור כאחד, מצה ומרור, שתיהם, אבל לא פסח, תכף נראה. הוא מטבל בחרוסת, הוא מברך ברוך השם גם לעולם וכולי, וציוונו, על אכילת מצות ומרורים, מכאן ברור ש... מי שקורא את זה בהתחלה יודע את זה, אבל ברור שהרמב"ם מדבר בזמן המקדש, שהרי בזמננו כתוב בגמרא שלנו שהסדר הוא מצה לבד, מרור לבד, ואחר כך כורך. אז הרמב"ם כותב כך, כורך מצה ומרור כאחד. כלומר, הוא מרח המויצי על המצה, אבל הברכה שהוא עושה היא ברכה על הכורך, כשיטת הלל שהכורחן ביחד, אבל רק מצה ומרור, בלי הקורבן, ברכה משותפת. כן, מברך על אכילת מצות ומרורים. ואם אכל מצה בפני עצמו, המרור בפני עצמו, כשיטה, מברך על זה בפני עצמו, ועל זה בפני עצמו. כן? כלומר, יצא, כמו שאמרו חמים. ואחר כך, על החזיים, מברך, שקידשנו מצוותיו וציוונו על אכילת הזבח, ואוכל מבשר חגיגת 14 תחילה, ואחר כך ציוונו על אכילת הפסח, ואוכל מגופו של פסח. כלומר, לדעת הרמב״ם, סדר האכילה, וזה דבר מעניין מאוד, הוא כזה. אוכל תחילה מצה ומרור יחד בכורך כשיטת הלל, לכתחילה, אבל בדיעבד יצא גם ומצא אותם לחוד, אבל לכתחילה, כשיטת הלל, מברך ברכה משותפת, אשר קידשנו מצוותיו על אכילת מצה ומרור, אחר כך אוכל את החגיגה, ורק אחר כך אוכל את קורבן הפסח. הרמב״ם הבין להלכה, שלא כמו שראינו בתוספתא, ולא כמו שראינו בירושלמי, שהילה לא היה אוכל את שלושתם ביחד, פסח, מצה ומרור בכריכה אחת, אלא דין הכורך הוא דין של מצה ומרור ביחד, אבל הפסח זה עניין נפרד. תחילה אוכלים מצה ומרור, לחם וירק מר, ואחר כך, בסוף, אחרי החגיגה, אוכלים את קורבן הפסח, שהוא כמובן נאכל על הסובה, כבר הוא נאכל אחרי קורבן החגיגה ואחרי אכילת הלחם, ואלה שני דינים נפרדים, ואם כך, לדעת הרמב״ם, דין הכורך הוא רק במצה ובמרור, ולא הפסח, שוב, שלא כתוספתא, ולא כירושלמי. למה הרמב״ם נטע מדברי התוספתא וירושלמי? אצלנו בסוגיה לא מפורש, כתוב אצל הלל, היה כורחן יחד ואוכלן, אבל לא כתוב מה, פסח, מצה ומרור, או רק מצה ומרור. אמנם, בגרסת רבנו חננאל, זה נמצא לפניכם, בסוגיה דברים מפורשים, נוספו שתי מילים. מה נתן עדי אמר מצוות אין לבטלות זו את זו הלל? לתניה אמרו עליו על הלל, שהיה כורך המרור על המצה, הנה היא מפורש. אצלנו כתוב שהיה כורחן יחד בנוסח התוס. אבל רבנו חננאל גרס, היה כורך המרור על המצה ואוכלו בבת אחת. מפורש, לפנינו בגרסת רבנו חננאל, מרור ומצה ולא פסח. הרי אנחנו עוסקים בימי הבית, ולא יכול להיות שהברייתא תתבטא באופן לא מדויק, ותגיד מרור על המצה, בלי להתייחס לפסח, אם אכן נמצא גם פסח. מה השמה? שבדברי התנאים עצמם, לפחות לפי רבנו חננאל, הייתה מחלוקת, ויש מקורות, תוספתא וירושלמי, מהם משתמע שהלל היה אוכל שלושתם יחד, פסח, מצה ומרור, ומקורות מהם משתמע ששתי אכילות הן. דין הכורך זה דין של מצה ומרור ביחד, ודין קורבן פסח זה דין של אכילה נפרדת. וכן עולה מתוך דברי הערוך כשיטת הרמב״ם, נראה, בזמן שבית המקדש קיים, היה הלל מברך על מצה על אכילת מצה, ועל מרור על אכילת מרור, וכורך מצה ומרור, ואוכלם בבת אחת, כיוון דשניהם מן התורה,
אין זה לבטל את זה. כלומר, הארוך סוטה מדברי הרמב״ם בכך שהוא מבין שיש שתי ברכות, על אכילת מצה ועל אכילת מרור בנפרד, עם שתי מצוות נפרדות. לדעת הרמב״ם, שתי המצוות הללו, מצווה אחת הם, כשאוכלים אותם בקורח, אין סיבה לברך שתי ברכות. וזה מתאים לשיטת הרמב״ם באופן כללי, ששנה שעברה בשיעור כללי, דנו בה בעריכות, ועכשיו נזכיר רק את ההלכה עצמה. כך כותב הרמב״ם, בחמץ ומצה, פרק ז', הלכה י"ב, אכילת מרור אינה מצווה מן התורה בפני עצמה, אלא תלויה היא באכילת הפסח, שמצוות עשה אחת לאכול בשר הפסח על מצה ומרורים, ומדברי סופרים, לאכול המרור לבדו בליל זה, אפילו אין שם קורבן פסח. לדעת הרמב״ם, מצוות אכילת מרור אינה בכלל מצווה בפני עצמה, אלא כל כולה מצווה של קורח, ולא מצווה של שיש לה דין בפני עצמה, מה שאין כן, קורבן הפסח, במצוות קורבן הפסח ומצוות אכילת מרור, שהם, סליחה, מצוות אכילת מצה, שיש ציווי נפרד על כל אחת מהם. לכן לדעת הרמב״ם, המרור לכתחילה נאכל עם המצה כשיטת הלל, ומברכים עליהם ברכה אחת על אכילת מצה ועל אכילת מרור, והארוך אומר שיש שתי ברכות. אבל לעצם הדין של קורך, שמה נאכל ביחד, הארוך והרמב״ם ורבנו חננאל, אומרים אותו דבר, וכנראה גרסת רבי חננאל, כמו במקרים אחרים, מזאת שהייתה לפני הרמב״ם, ובאמת, לפי סוגייתנו בגרסת רבנו חננאל, הלל אוכל מצה ומרור יחד, לא את הקורבן נאכל אחר כך, בנפרד. והרי הדבר דומה לאופן שבו אנחנו אוכלים את הסעודות שלנו, שהרי אנחנו בסעודות שלנו תחילה אוכלים לחם, כן? זה מה שאנחנו עושים עם ירק, עם טיפול בהתחלה, נכון, לחם וסלטים, כן? ואחר כך אנחנו אוכלים בשר, הבשר נאכל בהמשך, וקורבן הפסח עוד נאכל על הסובע. וזה בדיוק מה שקורה בליל הסדר לדעת הרמב״ם. אוכלים מצה עם ירק, כן, כדרך הסעודות, ובסוף אוכלים את הקורבן המיוחד שהוא קורבן הפסח. כאמור, שיטת התוספתא והירושלמי, וגם שיטת הטור, נמצא כאן לפניכם, אחר כך נוטל מצה שלישית ובוצע ממנה בכוחה עם המרור ואוכל ביחד, זכר למקדש כהלל, שהכורך פסח, מצה ומרור ואוכל. פסח, מצה ומרור. כך כתוב גם בטור. כלומר, יש לנו מחלוקת שהיא גם מחלוקת בין התוספתא וירושלמי מצד אחד לגרסת חלק מהמקורות בבבלי מצד שני, וגם מחלוקת ראשונים, הרמב״ם והערוך מצד אחד, והטור מצד שני. מי שלמד את הסוגיה עם רשב"ם ורש"י, יכול לדעת שהדברים כבר מתחילים בדברי רשב"ם ורש"י. אני הולך עכשיו למעלה ואחורה, הנה יש לנו דברי רשב"ם כאן, מבטל לטעם מצה דאורייתא, כורחן בבת אחת, פסח, מצה ומרור, כורחן בבת אחת, וצריך להבין שורש המחלוקת הזאת, כיוון שבאמת יש כאן הבדל גדול. הפסוק אומר, צלי אש ומצות על מרורים יאכלו. רש"י, רשב"ם וכו' וכו', והטור, הבינו שהכוונה, שלושת המרכיבים אוכלים אותם בכריכה, מעין אכילת סנדוויץ', כן? פיתה עם בשר, כן? ועם ירק. הרמב״ם מבין, חלק מהנוסחאות, רבנו חננאל, עצה וירק לבד, וקורבן לבד, וזו שיטתו של הלל, לכרוך מצה ומרור ביחד. זו נקודה אחת, שבהמשך נברר את משמעותה. נקודה שנייה, שאמרנו שצריך להבין אותה, היא שאלת הביטול. מה טיבו של הביטול עליו מדובר בסוגיה? שאמרנו, עתי מרור דרבנן, הוא מבטל מצה דאורייתא. ולדעת רבי יוחנן, שחלוקים חבריו על הלל, אז אפילו דאורייתא בדאורייתא מבטל. טעם המרור היה מבטל את טעם המצה. רש"י מפרש, הוא מבטל לי. מה זה ביטול? מה קורה כאן הביטול? כותב רש"י, לטעם מצה דאורייתא. כלומר, כשאוכלים ביחד מצה ומרור, טעם המרור מבטל את טעם המצה, ואין האדם לכאורה מרגיש רק טעם המרור, בעיקר טעם המרור הוא הדומיננטי, ואז הוא לא יצא ידי חובת אכילת מצה. כלומר, נראה מדברי רש"י שהביטול הוא ביטול בטעם. ביטול בטעם זה ביטול שאנחנו מכירים היטב ביורדיה, בהלכות איסור והתר, שיש ביטול בטעם, מין בשאינו מינו, בתערובת, יש תערובת של מין בשאינו מינו, אז הרוב מבטל את המיעוט, ואנחנו יודעים שהוא מבטל אותו משום טעמו, שטעמו של המיעוט אינו ניכר, ובעצם זהו ביטול בחפצה. כלומר, שאתה לועס את הדברים ביחד, וכיוון שיש כאן תערובת, ויש אחד יותר מהשני, או אחד שהוא דומיננטי יותר מהשני, איזה אחד מבטל את חברו. זה הדין. אמנם זה חידוש גדול,
כיוון שכל דיני ביטול, אנחנו מכירים אותם באיסורים, ושם יש דברים ארוכים מאוד בסוגיות על, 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 על דיני ביטול, של דבר בדבר, ושוב הביטול, הביטול בחפצה, ביטול בתערובת. כאן הרי יש מצה ויש מרור, והם מתערבבים יחד רק על ידי תחינת הלוע, את המצה ואת החסה ביחד, ולא שהם מעורבים ביחד. בכל זאת רש"י כותב, מבטל אל את המצה דאורייתא, והגמרא אומרת ביטול, אלא שיש לשאול את רש"י, אם הביטול הוא ביטול בטעם, וכשם שבאיסורים יש ביטול בטעם, שדבר אחד מבטל את חברו על ידי רוב, או על ידי שטעם הרוב מתגבר על טעם המיעוט, אז למה זה משנה אם זה דאורייתא ודאורייתא או דרבנן ודרבנן? בכל מקרה צריך להיות ביטול. למה רק אם מרור דרבנן ומצא דאורייתא כולם לא פליגי שיש ביטול, ובדאורייתא הם חולקים לכאורה, כולם היו צריכים להסכים, גם הלל, גם חכמים של מה הם חושבים, כן? היו צריכים להסכים שאם טעם המרור גובר על טעם המצה, הוא מבטל אותו. ולהפך, אם לא, אז למה אם הוא נהיה דרבנן הוא מבטל אותו? מה זה משנה? מה ההבדל? כאילו, מה היגיון של מה שנאמר בגמרא, אם אכן הוא הביטול בטעם? אמרם חלאווה, שדן בסוגיה הזאת בעקבות דברי הראשונים, מציע שתי אפשרויות קריאת, כפי שלמדנו אותה עכשיו בדברי רש"י, השנייה, והרמב"ן שאמר דברים אחרים לגמרי. אני מסתכל במרם חלאווה, עכשיו דנים בעניין הביטול, משמעות הביטול, למה שמרור יבטל את המצה. ואל תמרור דרבנן מבטל למצה דאורייתא, ציטוט מהגמרא, והוא מבאר, יש מפרשים, שום דאף על גב דמין ושאינו מינו ויהיב טעמה, וטעם הלא בטיל, אפילו הכי, כיוון דטעם דמרור נפיש, מבטל לטעם דמצה. כלומר, פירוש ראשון, והוא כנראה פירושו של רש"י, שבאמת יש כאן ביטול בטעם, כמו ביטול באיסורים, וטעם המרור, שהוא חזק וחריף יותר מטעם המצה, מבטל לטעם המצה, ואין אדם יצא ידי חובתו ב... אפשר, מי שרוצה לשאול שאלה יכול לפתוח. כן, מי שרוצה לשאול שאלה. שומע עכשיו? כן, אני שומע. מעולה. היו שתי שאלות, אז אתם מוזמנים. אז עוד שנייה, אני אשלים את הדיבור ואז תשאלו, בסדר? המרם חלאו מבאר שבעצם טעם המרור שהוא נפש, שהוא מרובה, מבטל את טעם המצה, אבל אז, כמו שאמרנו, כבר לא מובן מה הקשר זה דרבנן ודאורייתא, למה זה חשוב. בכל מקרה היה צריך לבטל. והרמב"ן, שנענה לקושי הזה, מבאר שהסוגיה כאן אומרת דבר אחר לגמרי. הרמב"ן זל פרש, דלאו משום ביטול טעם עת ילה, לא שטעם המרור מבטל את טעם המצה, אלא משום מעלת המצוות שתקנו לעשות כל מצווה בפני עצמה, ודרבנן ודאורייתא, אבל היא כרשות לגבי מצווה, הוא מבטל לה. הרמב"ן הבין, זה לא ביטול בטעם. אלא החכמים תקנו שכל מצווה תעשה בפני עצמה, כאין מה שאמרו בכמה מקומות שאין עושים מצוות חבילות חבילות, ולכן תקנו כוס בפני עצמה, כוס יין בפני עצמה לברכת בור פרי הגפן לכל מצווה ומצווה, נגיד חופה וקידושין או בעניינים אחרים, ובאותו אופן קבעו חכמים, וזה קביעה של חכמים, שמצוות לא מבטלות, סליחה, שמצוות מבטלות זו את זו, אבל כך הרמב"ן אומר, אם יש שתי מצוות דאורייתא שמעלתם שווה, שתי המצוות מתקיימות, אף אחת לא גוברת על חברתה. למה? כי אני מקיים מצוות השם, ואני מקיים מצוות השם. שתי הדברים שאני עושה, גם המצה וגם המרור, הם ביטוי של הרצון שלי לקיים מצוות השם. אבל אם אני אוכל אכילה אחת, ואכילה אחת היא אכילת רשות, אני לא חייב לאכול. ותוך כדי שאני אוכל רשות, אני גם מחזיק בתוך הפה אכילת מצווה. מה בעצם אני עושה? אז אמרו חכמים שזה פוגע במעלת המצווה, כי האכילה נחשבת כאילו היא אכילת רשות. אמנם המרור הוא דרבנן, אבל ביחס לדאורייתא, דרבנן הוא כמו רשות, כמו שהרמב"ן מתבטא. אבל כרשות לגבי מצווה. אז בעצם הגדרת הפעולה, כשאני מסתכל על מה שאני עושה, הם אמרו, זה לא נקרא לקיים מצווה. כשאתה מקיים מצווה, אתה רק צריך לקיים מצווה. אתה צריך להיות ממוקד במצווה. כשאתה אוכל חסה שהיא לא מצווה, היא מצאה שהיא מצווה, אז מה אתה עושה? אתה אוכל חסה, אתה לא מקיים מצווה. אם אתה אוכל חסה שהיא מצווה, ואתה אוכל מצה שהיא מצווה, אתה מקיים שתי מצוות. לשתי הפעולות יש אותו ערך, הן לא מבטלות אחת את השנייה. כך מפרש הרמב"ן, והרמב"ן יבאר שלדעת הלל, בדברי רבי יוחנן, בדברי הגמרא,
לדעת הלל, אפילו שתי מצוות יש בהם משום ביטול באותו מובן, כלומר ביטול הערך. מצווה אחת מטשטשת, קיום מצווה אחת מטשטשת את הקיום של חברתה, כשהם נעשים באופן של פעולה אחת. אז הרמב"ן מציע דרך אחרת לגמרי לקרוא את זה. ראינו כבר בדברי התוספות, שהתוספות מבין אחרת לגמרי מהרמב"ן, כנראה בעקבות פירושו של רעשי, הרי התוספות מבין שעניין ביטול המצוות הוא מדאורייתא, שהרי ככה הוא קורא את הפסוק, הוא אומר שאנחנו יודעים מה הלל ומה חכמים חושבים על ביטול מצוות, רק משום שאנחנו מניחים ברקע שמצוות מבטלות או לא מבטלות זו את זו, וכל זה בדרשות הפסוק, לכן חייבים להניח זה מדאורייתא. לדעת הרמב"ן, הדרא קושיא התוספות לדוכתא, אם כל עניין מצוות מבטלות זו את זו, ומדרבנן, והמחלוקת הוא אם חכמים תקנו או לא תקנו, שמצוות יבטלו, איך אפשר ללמוד את זה בהלכות פסח, שהרי הפסוק אומר על מצות המרורים יאכלו, הפסוק לא מתייחס לביטול מצוות, זה רק על אחד דרבנן, אלא אופן האכילה מדאורייתא, ברמה נצטרך לבאר בדרך אחרת. עכשיו שאלות, מי שרצה לשאול, כן. הרב. כן, כן, בבקשה. מי שואל? עמיתי, שוורץ. כן, עמיתי, כן. לא הבנתי את הספר של רש"י אולי, שהרי יש סוגיה בפסחים, בערבי פסחים, שאומרת שלא צריך טעם מצה, כי יש טעם מרור צריך, שאם אדם בלם מרור הוא לא יצא ידי חובה, אבל אם אדם בלם מצה, זה יצא ידי חובה, רק אם הוא בעצם לא אכל את המצה. אתה לא מבין מה הקשר של טעם הדי מרור יותר חזק מטעם המצה, הרי לא צריך בכלל את טעם המצה. כן, אבל צריך, יש, המצווה היא זאת, קודם כל שאלתך שאלה, אבל רש"י הבין כנראה שהתורה ציוותה לאכול מצה, ואז תשאל השאלה, האם אדם עשה, בוא נגיד במונחים הלכתיים, מה יעשה האכילה של אכילת מצה? האם היה מעשה כזה? אם מעשה האכילה של אכילת מצה נבלה, נבלה מטאפורית, כן? לא בליעה שאתה דיברת עליה, קרחן בסיב, כן? לא הסוגיה הזאת, כן? אלא נבלה מטאפורית בזה שאני אוכל אכילת רשות, אכילת מרור, אכילת רשות זה ביטוי של הרמב"ן, אז אני נקעתי בשפה של הרמב"ן, אבל אני אוכל אכילה אחרת, ובעצם כשאני שואל את אדם, רגע, מה אתה אוכל עכשיו? אני אוכל מרור, אני לא מרגיש בכלל שאני אוכל מצה, הוא לא עשה פעולה של אכילת מצה. כשאכילת המצה הייתה ניכרת בפני עצמה, כלומר, עשיתי פעולה של אכילת מצה, לא צריך להרגיש את הטעם. אבל כאן אין מעשה אכילה של מצה, לדעת רש"י. אני לא אומר שזה חלק. יש חספוס בתירוץ שלי. אבל אני חושב שככה צריך להגיד לדברי רש"י. מי רצה עד לשאול? הרב, התוספות מתרץ שם. לא זוכר, אז תעזרו לי. התוספות מתרץ שם במקום שיש הבדל בין כאשר אני אוכל וממש לועס, לבין כאשר אני בולע. כאשר אני בולע, אז הדברים הם ניטרליים יותר. ואז כאשר הדברים הם ניטרליים, אז באמת לא שייך העניין שצריך טעם, אלא מספיק אכילה, עשיתי את האכילה. אבל לעומת זאת, כאשר אני אוכל אותם ביחד ולועס אותם, אז באמת כמו שהרב אמר, המרור כבר הופך להיות את הדומיננטי. זה כבר לא איזושהי אכילת מצה בלי שהרגשתי את הטעם, אלא זה כבר ממש אכילת מרור. תודה, תודה. אני שכחתי את הדברים. אם כי יש להקשות על מה שהתוספות אומר בבליעה, אבל לא נרחיב את זה. תודה על השאלות. מישהו עוד רצה לשאול אבל? אני חושב שאני יש לך רב. כן, מי שואל? יהודה. כן, יהודה, בבקשה. לגבי התוספות הראשון שאמרנו עם התירוץ שהוא אמר, סתם שאלה קטנה, לפי זה, איך אפשר להגיד לפי דעת רבנן שאומרים שיש ביטול במצוות, איך התורה יכולה לצוות עליך תחילה? הרי גם שתצווה בלשון איך התחילאית, זה יהיה רק אפשרות, כי הוקחים את הפרוש המינימלי. אז אם נגיד התורה תרצה לצוות לכל איך התחילה, למרות שיש בעיקרון איסור ביטול, זה לא יעבוד אף פעם, כי ניקח תמיד את הפרוש המינימלי, שיגיד שאפשר לאכול, שאפשר לאכול, ואף פעם לא יציבו לך תחילה לאכול. אתה שואל על לשון התורה? כלומר, האם איזה לשון התורה יכולה לנקוט כדי ללמד אותנו שיש חיוב לאכול או שיש מצווה לאכול, זאת השאלה? כן, איך זה עבוד לפי תוספות לפי רבנן, כי תמיד ניקח את האפשרות המינימלית. כן, אז יש בכמה סוגיות, יכול להזכיר כמה סוגיות בשעס, שיש כמה דרכים להתגבר על זה. אחת הדרכים, הגמרא לומד בכמה מקומות, כשהתורה חוזרת על ציווי. זאת אומרת, הראשון בשביל להתיר, השני בשביל לצוות, כן? למשל, אפשר להגיד ככה, יש פעמיים חזרה על הציווי לאכול כורך, אפשר להגיד ככה, למשל, כן? או בדרך ריבוי, בכמה מקומות הגמרא לומדת, כשיש בעיה כזאת, היא לומדת ראשון כדי להגיד שמותר, ושני כדי להגיד שמצווה, כדי להגיד שחובה. או שהייתה נוקטת לשון עיכובה, כן?
רק כך תאכלו אותו, כן, או משהו כזה, כן, ולא רק לשון ציווי פשוטה. בסדר, אני רוצה, עכשיו מתוך כך, אני רוצה לנסות לברר ברמה הלשונית וברמה המהותית, כלומר, בפסוקי התורה, יסוד המחלוקת בקורך. עכשיו, נתנו הסבר זמני, כן, אנחנו נתנו הסבר זמני, אני מקווה להאריך בו בהמשך, אבל נראה כמה זמן יישאר, לגבי מצוות מבטלות זו את זו, כן, שני הסברים, כן, הסבר אחד שאת רשי, ומרם חלאווה בעצמו, הדברים תלויים בביטול טעם, כמו באיסורים, כלומר, ביטול זה כמו יורדיה, כמו שזה עובד באיסורים, זה פועל במצוות, בעצם זה ביטול בחפצה, אף על פי שבאכילת מצה ומרור אין חפצה, אלא יש רק אכילה משותפת, אבל זה באותו אופן קורה, דבר שהוא לא פשוט לומר אותו, ברמב"ן, אבל לפי זה מדובר בביטול מדאורייתא, מצוות מבטלות זו ממש בדאורייתא. לדעת מי שסובר שמצוות מבטלות זו את זו, ולילל סובר שהם לא מבטלות זו את זו, וגם זה דין הדאורייתא. ואילו הרמב"ן סובר שכל דין מצוות מבטלות זו את זו דין דרבנן, ועניינו חשיבות המצוות וייחודן שכל אחת יחל לבד, ולפי זה מובן ההבדל בין אם המצב הוא דרבנן ודאורייתא, שאז דרבנן מבטל דאורייתא, כי האכילה מוגדרת כפנומן, כתופעה, אכילת רשות, לא מקיים מצווה. לבין אם זה שתי מצוות דאורייתא, שאז באמת יש מחלוקת, והילל שסובר שבדאורייתא ודאורייתא לא מבטלות זו את זו, כי כשאדם עושה שתי מצוות ביחד, אז הוא עושה שתי פעולות חשובות, הן נשארות תחת גדר קיום רצון השם. הוא לא עושה משהו אחר, הוא עוסק ברצון השם. רצון השם מתפרס עכשיו לשני ענפים, אבל זה לא מתבטל. וחכמים סוברים שגם שני ענפים של מצוות של קיום רצון השם, מבטלים אחד את השני, וגם על זה אפשר היה להתפלפל בעצם הגדרת המצוות, המחלוקות הראשונים, אם נותנים לכל מצווה מעמד מהותי, ערכי, שונה, כאילו כל מצווה מוגדרת כשלעצמה, ועיקרה, התוכן שלה, המהות שלה, מעמד סובסטנטיאלי, כאילו מעמד מהותני, אז באמת, כיוון שלכל מצווה יש ערך נפרד, אתה אומר, אם אני עושה את שתיהם ביחד, אחד מתשתש מכוח השנייה, כן, כמו שאמרנו בהקשרים אחרים, כן, זאת אומרת, אז אחת מטשטשת את השנייה, אחת מבטלת את השנייה. אבל אם אני מבין שעיקר עניינם של המצוות זה לעשות רצון שמיים, לעשות רצון השם, אז ירדו, תרג מצוות לעולם, רמח מצוות עשה, ועכשיו אני עושה מצווה 1 א', וזה מצווה 1 ב', וזה 1, מצווה 2, עושה גם את 1 וגם 2, למה זה מבטל? אני עוסק בקיום רצון השם, זה לא צריך לבטל. אפשר גם לפלפל, כאילו, במחשבת ישראל, כאילו, אם מדובר ברמה דאורייתא, כל זה... להבנת דברי הרמב"ן, כן, כן, בשיטתו, שמוסד הביטול הוא מוסד דרבנני, והוא עוסק בחשיבות המצווה ובהכרת ערכה בזמן עשיית פעולת המצווה. כאמור לדעת רשי, הביטול הוא ביטול בטעם, כלומר בעצם ביסודו ביטול בחפצה, ולא ביטול בגב. טוב, עכשיו אני רוצה לדבר על מצוות קורך כשל עצמה, ועל איך לקרוא את הפסוקים, על היסודות של זה, בשביל זה נלך לפסוקים. רד למטה במקורות. הפסוק בשמות י"ב, נברר את זה עכשיו בכמה דרכים, כך את האפשרות לקרוא את הפסוקים ומה נאמר השנה. הפסוק בשמות י"ב אומר, לאכלו את הבשר בלילה הזה, צליש ומצות, על מרורים יאכלו. ככה לשון הפסוק. אונקלוס מתרגם, יחלין ית ביסרה בלילה ההוא את הבשר בלילה הזה, תווי נור, זה תווי, צלוי באש, נור זה אש, ופתיר על מררין, ומצות על מרורים, יוכלו. ככה אונקלוס מתרגם, ואני רוצה רק לשים לב לנקודה אחת, שאונקלוס משאיר את המילה על כפי שהיא, מה זה מצות על מרורים? מצות על, כאילו תיאור הפיזי, זה מצות מונחות על מרורים. אונקלוס משאיר את המילה על, הוא לא טורך לתרגם אותה, הוא לא מעביר אותה מעברית לארמית, אלא משאיר אותה, כאילו בצורה העברית שלה. הרמב"ן בפירוש מאיר על זה, ומצות על מרורים יאכלו, שיעורו ואכלו את הבשר בלילה הזה צלי אש, ובמצות עם מרורים יאכלו, כן, הוא עובר למילה עם, עם מרורים יאכלו, וכן על מצות ומרורים יאכלו, זה הלשון במדבר, שם כתוב, לא צלי אש ומצות על מרורים יאכלו, אלא ב-14 יעשו אותו, על מצות ומרורים יאכלו. המילה על מופיעה בהתחלה, וכך מציע הרמב"ן לפרש גם כאן, ובמצות על מרורים יאכלו, כן, כך הוא מציע לקרוא, כלומר שבעצם המילה על משמעותה אם, כן, הלשון היא אם, כך הרמב"ן לפרש, אחר כך הוא מציע עוד שלב בפירוש וחורי קצת.
בגמרא יש ביטוי לכך, כן, נראה בגמרא במגילה, ביטוי לכך שיש אפשרות אחרת לפרש. בגמרא במגילה שדנים בשאלת התרגום, אם התרגום מעכב, אם כשקוראים בתורה, לפי מנהגם שהיו תוך כדי מנהג יוצאי תימן עד היום, שיחד עם קריאת התורה אומרים גם תרגום, אז נחלקו המוראים תרגום מעכב או לא מעכב, מחזירים אותו או לא מחזירים אותו. אחת הדוגמאות שמופיעה שם, יש שם בירושלים במגילה כ"ח עמוד א', וחורנה, ואחד המוראים, רבי ירמיהו רבי יונה, מחזר פטירין עם ירקונן, ויאמר פטירין עם מרורבה. כן? כלומר, הוא תיקן את הבעל קורא, שקרא פטירין עם ירקונן, מצות עם ירקות, ואמר לו, צריך לקרוא פטירין עם מרורן. מצות עם מרורים, ולא כל הירקות, לא, שלא יהיה פתוח מדי, לא שאר ירקות. אבל ענייננו, הלשון של התרגום שם היא אם, היא לא על, לא כמו שאונקלוס תרגם, פורש בירושלמי. כלומר, הוא העביר את זה ללשון אם. אז האם הלשון היא אם, או הלשון היא על? עכשיו, השאלה היא, כמובן, אם זה משנה. הגמרא במנחות מפורש שיש ספק בפירוש המילה על במקומות שונים, זה בסוגיה אחרת לגמרי, אני רוצה להראות לכם שחז"ל הסתפקו בלשון, מה הכוונה של הלשון, ויכול להיות שזה אחד המפתחות להבין מה שכתוב כאן. הגמרא שם אומרת, לגבי נתינת הלחם הפנים, כן, מערכות לחם הפנים על השולחן, איך צריך להניח, 4-4, 6-6, אנחנו יודעים בסוף 6-6, 2 מערכות, הגמרא אומרת, מה קורה אם אדם מניח 2 של 7-7, רבי אומר, רואים את העליונה כאילו אינה, כלומר, שאפשר להסתכל על זה, 6, הוא מניח 6-6 לחמים, והעליונה, כלומר, החלה העליונה שהיא השביעית, אפשר להתייחס אליה כאילו לא נמצאת. הגמרא שם שואלת, ואבא אינן ונתתה למערכת לבונה זקה. הרי לבונה, שמפזרים אותה, צריכה להיות לכאורה על הלחם. אם יש חלה שביעית שמונחת על 6 החלות, אז כמותן לבונה, אז זה לא מגיע לחלה התחתונה, אז לא יקיים תה למערכת לבונה זקה. כל זה רק בשביל ללמוד את הלשון. אמר לרב חיסדא לרב אמנון, אמר לרב אמנון לרב חיסדא, רבי לטעמי דה אמר על בסמוך. רבי מפרש שלשון על זה לא ממש על, כאילו בפועל, לאכול ביחד, כן? או להניח ביחד פיזית, אלא זה ליד, בסמוך. נתניה, רבי אומר, נתה למערכת לבונה זקה, על בסמוך. אתה אומר על בסמוך, אינו על ממש. כשאומר וסקותה על הארון את הפרוכת, צריך להניח על הארון הברית את הפרוכת, הווה אומר על בסמוך, כי הרי הפרוכת לא מונחת על הארון פיזית, אלא היא מונחת לידו. אז על זה בסמוך. זה שיטת רבי, חכמים חולקים על רבי. טוב, עכשיו יש לנו שתי אפשרויות לפרש את הפסוק. מצות על מרורים יוכלו, על מצות ומרורים יוכלו. האם הכוונה על בסמוך, כלומר שהם צריכים לשכון יחד באותה הסעודה, במרחק של זמן, אבל לא שהם נאכלים פיזית ביחד, זה לא על, במובן של מגע פיזי, כן? אני שם בשר על מצה, על, או מרור על מצה, ואני אוכל אותם על, ממש ביחד, לא ככה, כן? אז אפשר לפרש לפי רבי, ולפי רבי באמת, נוכחותם של מרכיבי הסעודה, פסח, מצה ומרור, היא בסמוך, הם נמצאים באותה סעודה, לפי הקריאה הלשונית שלו, אבל הם לא חייבים להיות ביחד. ואילו החולקים על רבי, חיים החולקים על רבי, ושוב אני חוזר לתרגום, אונקלוס מתרגם, מצות על מרורים יוכלו, ובירושלמי החזיר, כן, אמרו, מצות עם, כן, מצות עם מרורים יוכלו, ואז יכול להיות שההבדל בין שתי התרגומים על ועם, גם אותו הבדל שאנחנו רואים במחלוקת רבי וחכמים במסכת מנחות, השאלה אם הם רק מרכיבי הסעודה, הם נאכלים ביחד באותה סעודה, או שהתורה ציוותה להכין מנת אוכל, מנת האוכל שצריך להכין היא פיתה, או מצה כמובן, פיתה כשרה לפסח, עם בשר ועם ירק, או לדעת הרמב״ם, מצה עם ירק, זאת המנה ביחד, חוץ מזה צריך לאכול את הקורבן. אז זה ממש בלשון הפסוק, למה התורה התכוונה. כן, שוב, מנה אחת של אוכל שמורכבת משלושה פריטים, אבל זו מנה אחת, או סעודה שיש בשלושה מרכיבים שנאכלים בסמוך, שתי אפשרויות של קריאה. שתי האפשרויות האלה יכולות להיות קשורות גם להבדל שקיים בין שני הפסוקים. הנה, אני שם את זה נגד עיניכם. בפסוק בשמות י"ב כתוב, ואכלו את הבשר בלילה הזה, הרמב"ן מתייחס לזה, אני אגיד את זה בעל פה, אבל נראה את זה בתוך הפסוק. אכלו את הבשר בלילה הזה, צלי אש ומצות על מרורים יאכלו. לפי חלוקת הטעמים, הפיסוק הוא כזה, ואכלו את הבשר בלילה הזה, ואז יש תיאור, נקודותיים. צלי אש ומצות, פסיק,
כן? כלומר, הבשר צריך לאכל צלי אש עם מצות, על מרורים יאכלו את מי? את הבשר. כן, כך הרמב"ן מפרש, וזה לשיטת הרמב"ם, שאין מצוות מרור מצווה בפני עצמה כלל, ולא מונים אותה כמצווה, ובכלל מה שכתוב על מרורים מתייחס, על מרורים יאכלו, מתייחס לקורבן, והתורה אומרת שכשיש קורבן, אוכלים את הקורבן עם מרור. אמנם זה קשה מצד אחר, כי הרי ראינו שלדעת הרמב"ם לא צריך לאכול את המרור בקריחה עם הקורבן, דווקא הרמב"ם מפריד, הוא אומר שצריך לאכול מצה ומרור לחוד, וקורבן לחוד, כן? ואם אנחנו קוראים ככה, אז אמנם יוצא שהמרור לגמרי נשמח לקורבן, שוב הקריאה היא כזאת, אכלו את הבשר בלילה הזה, צלי אש ומצות, כלומר שצריך לאכול בשר, שיש בשר ומצות, שני מרכיבים, שכל אחד הוא מרכיב חשוב, ועל מרורים יאכלו הוא את הבשר, כן? מה שנאמר בהתחלה. זה לפי חלוקת הטעמים. אפשרות אחרת לקרוא את הפסוק הזה, ואכלו את הבשר בלילה הזה, צלי אש, כן? לפסק אחרי צלי אש, כלומר, את הבשר צריך לאכול כשהוא צלוי, ולא בשל ומבושל במים, אלא לאכול אותו צלי אש, ומצות על מרורים יאכלו את הבשר. וזה פותח את שתי האפשרויות שראינו קודם, כלומר, כמו שהרמב"ן מציע בפירושו, ומצות על מרורים יאכלו את הבשר, ואז שתי אפשרויות. או שאנחנו אומרים שצריך לאכול את שלושתם יחד, כדברי התוספתא והירושלמי, כלומר, צריך לאכול בשר עם מרורים ומצות, או שאנחנו אומרים, צריך לאכול בשר, צריך לאכול יחד עם הבשר בסעודה, מצות עם מרורים. זה בפירוש הפסוק בשמות י' ב', האפשרויות השונות. ובמדבר, חלק מהאפשרויות נשללות, כי שם כתוב, אני אומר לכם, ואז הפסח להשם, בחודש שני ב-14 בין ארבעים יעשו אותו, על מצות ומרורים יאכלו. המילה על עוברת לתחילת הפסוק, ושם בהכרח אי אפשר להפריד את המרור, ולהגיד שהתורה אמרה בשר ומצות, והמרור רק הולך אחורה לבשר, אלא מצות ומרורים ביחד. על מצות ומרורים יאכלו, ויכול להיות שההבדל בניסוח של שני הפסוקים, כלומר, המיקום של המילה על, וכל אחד מהפסוקים משפיע על האופן שבו תופסים את החיבור שיש בין הבשר, או הבשר והמצה, לבין המרורים. שכן אם כתוב על מצות ומרורים יאכלו, אז קיימות רק שתי אפשרויות שתלויות בפירוש המילה על, או בסמוך ליד, בתוך אותה סעודה, שלושה מרכיבים, והיא שיטת חכמים, או כשיטת הלל שצריך לאכול את שלושתם ביחד, אבל אין אפשרות אחרת. והפסוק הזה הוא הפסוק שאיתו ילך הלל, כמו שמפורש אצלנו בסוגיה, והלל ילמד או ידייק מהפסוק במדבר, שצריכים לאכול את שלושתם יחד. אבל אם הולכים על יסוד הפסוק בשמות י' ב', אז אפשר להישאר עם פירוש שלא מחייב אכילה משותפת, אלא אומר כך, ואכלו את הבשר בלילה הזה, כותרת. עכשיו פירו, צלי אש ומצות, כלומר, בלילה הזה יאכלו בשר, יאכלו צלי ויאכלו מצות, צלי אש ומצות, כלומר שניהם אוכלים, אבל לא צריכים לאכול אותם ביחד, אין ביניהם על, אלא צריך לאכול צלי אש ומצות, על מרורים יאכלו, כלומר יוסיפו לבשר מרורים, כמו שמפרש הרמב״ם, שמצוות מרור איננה עומדת בפני עצמה. מעניין, שמדברי הרשב״ם, שנייה, מדברי הרשב״ם בפירוש, משתמע שהרשב״ם הבין שאכן הגמרא זזה מפסוק אחד לפסוק אחר, כשהיא הציעה את ההבדל בין הפירושים. אני רוצה להראות את זה, דברי הרשב"ם, הנה, כך בער הרשב"ם את הפירוש, תראו, יוכלו, מבאר הרשב"ם כך, כל אחד בפני עצמו, מדלא כתיב יוכלו, ואנה ידענה דה פסח קי, ואנחנו, כן, ואנחנו יודעים שמדובר על הפסח, תכתיב לאל, ואכלו את הבשר. כלומר, הרשב"ם מצטט כאן את הפסוק משמות, אף על פי שלשון הפסוק שמובד אצלנו בסוגיה, זה על מצות ומרורים יאכלו, שזה הלשון מהפסוק במדבר. אכלו את הבשר בלילה, זה כתוב רק בשמות, לא כתוב במדבר. כלומר, שיכול להיות שההבדל בניסוח שני הפסוקים גורם לקריאה אחרת, שהלל מחייב קריאה אחת לאור הפסוק במדבר, וחכמים לא. כל זה לא הכרחי. למה לא הכרחי? כי גם במקומות אחרים, במדרשים,
ובפסוקים אנחנו מוצאים שהמילה על זזה, כלומר לפעמים הציטוט הוא במדבר, לפעמים בשמות, ולא בטוח שאפשר לדייק כל כך במקורות, כי כיוון שהפסוקים דומים, ייתכן שהמעתיקים טעו, שגו בהעתקת הפסוק כאן או שם, ואי אפשר לסמוך על זה בביטחון. אני בכל אופן אומר שלפי האמת בפירוש הפסוק, ייתכן השתי האפשרויות. עכשיו, כל זה צריך לדון, מעבר לקריאת הפסוק, לדון למשמעותה של תורה, למהותה של תורה, מה באמת ההבדל בין הפירושים השונים. אני מזכיר, יש לנו המחלוקת של תוספת הירושלמי, גמרא בבלי, רבנו חנן אל רמב״ם, רשפור, רש"י וכולי, האם כורך זה רק מצה ומרור, קורבן הפסח בנפרד, או שכולם ביחד, תוספת הירושלמי, יש לנו מחלוקת הלל, והחולקים עליו בין החכמים, והמחלוקת הזאת יכולה להתפרש בשתי דרכים. אני מזכיר מה שאמרנו קודם, גם מפורש בדברי הראשונים, הרם חלאווה שהבאתי כאן בהמשך, מפורש בעריכות, יכול להתפרש בשתי דרכים. דרך אחת היא שהלל אומר שחייבים לאכול בקורך, ומי שלא אכל בקורך לא יצא, או מצה ומרור, או פסח מצה ומרור, תלוי בשיטות השונות, שזה מעכב באכילה, דין מיוחד בפסח. ואילו חכמים אומרים לא חייבים, ולא חייבים יכול להיות בשתי רמות, מצווה, אבל בדיעבד יצא גם בנפרד, או בכלל לא חייבים, רשות יעשה מה שרוצה. זה פירוש אחד. והפירוש השני הוא שהלל אומר למצווה ולא חובה, ואילו חכמים אומרים אפילו לא מצווה. ולדעת רבי יוחנן, עוד יותר מזה, אסור לאכול אותם ביחד, כי מצוות מבטלות זו את זו משיקול אחר. אז יש כאן אפשרויות רבות, שאנחנו צריכים לנסות להבין או להסביר כל אחת מהן, כמובן הן תלויות גם בשאלת האופן הנכון של אכילת קורבן הפסח מצד ההיגיון הפנימי של מצוות התורה בפסח, וגם במחלוקת של מצוות מבטלות או לא מבטלות, זו את זו שנדונה. לביאורים השונים הללו יש גם השפעה על האופן שבו אנחנו מבינים את המנהג שלנו הלכה למעשה, נגיע רגע לזה ואחר כך ננסה להסביר את הדברים. התוספות אצלנו וגם הרם חלאווה, אפשר ללמוד את זה מכאן ומשם, נראה את זה מרם חלאווה, נמצא כאן בסוף, נראה את זה בדבריו, מציעים כך את ההסבר. הרבה דברים לא הספקנו, טוב, מה לעשות? מרם חלאווה, הנה זה כאן. אומר ככה, איך אנחנו מגיעים להנהגה שלנו, לאור כל הסיבוך הזה, מצא לבד, מרור לבד, ושניהם ביחד, למה צריך לעשות הכל? חמשתא דלואית מריחתא לא כמר ולא כמר, הוא מסביר, מברך המצה לחודה ואחיל. והדר אכיל מצה ומרור בהדדדי, זכר למקדש, כהלל בלא ברכה. כלומר, הוא אומר וכולי, כוונה מצה לבד, מרור לבד, אחר כך מצה ומרור ביחד, למה? מסביר, כלומר, דאיה וקמלן כרבנן, לא באי כריכה כלל. אם היינו סוברים כחכמים ולא כהלל, בכלל לא צריך כריכה, אפילו בזמן הבית לקח חיוב ובכריכה. אז היה אוכל מצה לבד, מרור לבד, הכל בסדר, אין שום בעיה, למה לכרוך? אבל אנחנו חוששים להלל, שסובר שבאי כריכה, או למצווה, או אפילו לעיכובה. ברור שבזמן הזה לא, אין מצווה ואין עיכובה, כי בזמן הזה אין בכלל מצווה לאכול מרור מדאורייתא, אבל זכר למקדש, חוששים לשיטת הלל, שבמקדש היה צריך למצווה לכתחילה, או אפילו חיוב גם הוא. ויהווה קיים עלן כי הלל, כלומר, אם היינו מחזיקים רק כשיטת הלל, לא באי אכילת מרור תרי זימני, אלא, איך היה צריך לעשות? חל כזית מצה, היינו צריכים לאכול מצה, והדר קריך מצה ומרור בהדה הדדה, אבל הם יבטלו אחת השני, זה מה שרבין אמר בהתחלה, אומר מרם חלאווה, לא, אם היינו תופסים כהלל, הם לא מבטלים אחת השנייה, למה? הוא מברך המרור והאכל, משום דבר עוד רבנן, והאם מצנה מדרבנן, זכר למקדש, ולא מבטלי הדדה, כלומר, אם אנחנו סוברים כהלל שיש מצווה בקורך, אז הזכר למקדש שלנו, מצווה דרבנן, לעשות כמו שהיינו עושים במקדש, בקורך, ואז כשאני אוכל מצה, אני מקיים את המצווה דאורייתא של מצה, ואז כשאני אוכל את שניהם ביחד, לא צריך מרור לבד, אני אוכל מצה ומרור ביחד, המרור הוא דרבנן, זכר למקדש, מרור היה דאורייתא במקדש, והמצה היא גם דרבנן, זכר למקדש בקורך, אז הם לא מבטלות אחת השנייה, ולא היינו צריכים לאכול מרור בנפרד, אבל בגלל שאנחנו חוששים שאולי חכמים צודקים, ולא הלל, ואז אין בקורך מצווה כלל. ואם זה נכון, אז כשאני אוכל מצה, אני אוכל אותה מדאורייתא. אחר כך, אם הייתי אוכל מיד קורך, מה היה קורה? הרי אין מצווה לאכול בקריחה. אז המצה היא בכלל לא מצווה. אין מצווה יותר לאכול מצה. ואני אוכל מרור, ומרור יש מצווה לאכול מדרבנן. תבוא המצה דרשות,
ותבטל את המרור דרבנן. ואם תאמר רשתנה מנבד האחי, שואל אמרה בכלל, אבל למה לא לעשות רק מצה ומיד אחר כך קורך, למה צריך מרור באמצע? ליתה, לרבנן, כיוון אפילו בזן הבית לא באי כריכה לחיובה, השתנה מי לא באי זכר, לא צריך לעשות זכר לקריכה, גם במקדש לא היה צריך חיוב. ונמצא מצה דקריכה רשות, כי כבר אכלתי מצה קודם, ומוציא מצה. ומרור דרבנן, שהוא מצווה, שהרי מרור הוא זכר למקדש, אז יש לו מצווה דרבנן, הוא מבט אלי רשות דמצה, למצווה דמרור דרבנן, כי היחיד דמתה רבנן הדאורייתא. לכן, כיוון שאנחנו חוששים גם לשיטת הלל, וגם לשיטת חכמים, כלומר, אולי כורך זה מצווה או חובה, אולי כורך זה בכלל לא מצווה, וגם לדברי רבינה, שדרבנן מבטל דאורייתא, בהכרח אנחנו חייבים לעשות מצה בהתחלה, כדי להוריד את המצה לרמה של דרבנן או רשות לדעת חכמים. אנחנו חייבים לאכול את המרור לבד, כדי לצאת ידי חובת מרור לבד, ואז נשאר לנו רק מצה ומרור ביחד. לדעת חכמים זה מיותר. או זה לא משנה, כבר אכלנו מצה ואכלנו מרור, לא צריך יותר. לדעת הלל, כדי לעשות זכר למקדש לקורך, אנחנו אוכלים אותם ביחד, ונמצאנו יוצאים ידי זה וידי זה. הרעביה פירש בצורה מעניינת מאוד, את המסקנה שלא כדברי המרם חלאו, שלא כדברי התוספות שאומר, קרוב למרם חלאו, כמעט אותם דברים, רק אומרת יותר בקיצור, לכן בחרתי את המרם חלאו. רביה פירש אחרת את מה שאנחנו עושים בפועל. מובאת כאן השאלה בעריכות, כן, הוא שואל את השאלה שתוספות של מרם חלאו השואל, אבל רביה נקרא מיד את התשובה שלו. שאלה קטנה שאמר מורי, כן, הדרץ כנים דולאי, אלמה. והכי מפרשין אליו, מתוך הפתרון הזה הסתלקו הקושיות. עכשיו הוא מפרש כך. והשד אלו איתמר הלכת אלו כהילל ולא כרבנן, התלמוד פס דרך קצרה. כלומר, הוא אומר, התלמוד קיצר בהסבר. לא יתמריך את הלא כהיל ולא כרבנן. למה? כי בסוגיה יש פעמיים הלל. איזה הלל מדובר? הלל הזקן? או מה שאמר הלל משמי דגמרה, לא ניחוך מצא ומרור בעד דעדדי, כי מצא דאורייתא תתבטל על ידי המרור דרבנן. כשניהם. ועכשיו ננסה להסביר את זה. הוא אומר ככה. בכלל הלל הווה הלל משמי דגמרה דלא ניחוך. כלומר, ש... מרור דרבנן, בזמן הזה מבטל מצה דאורייתא, והילל הגדול, הילל הנשיא, דקסבר דקריחה מעקבה, כלומר, לדעת רביה, הילל סובר, לא שקריחה היא מצווה לכתחילה, אלא שבלא כורך לא יצא ידי חובה, שזה עיקר מצוות הפסח, ולא כרבנן. הני רבנן דתניה דהילל דינה מעכבת קריחה. אך למצווה בזמן הבית, לדעתו, גם חכמים חושבים שיש מצווה, אבל זה לא מעכב בזמן הבית. ומדעית צריך לעשות דבל אמר, אמרו עליו הילה גדול שהיה כורחן בזמן הבית, מכלן שרבנן שבדורו לא היו כורחים כלל אפילו בזמן הבית, בכל שכן הטה, אשתה. ועכשיו הוא מבאר, והנה שלוש מחלוקות בדבר בזמן הבית. בזמן הבית יש שלוש אפשרויות. אחת, שחובה ולעיכובה לאכול כורך, מצה ומרור, או מצה פסח ומרור ביחד. ואפשרות שנייה, שמצווה, זה רבנן דהילל, מצווה לאכול, אבל לא חובה, בדיעבד יצא ידי חובה. אפשרות שלישית, שבכלל לא צריך לאכול אותם יחד, כן? לא צריכים כלל. וכיוון שיש שלוש אפשרויות, כן, דיל מהלכה כרבנן, דיל מהלכה כהילל, ואבו רבים כנגד רבים, ובאין למאהב את זכר למקדש, אז מה אנחנו עושים בפועל? אז הוא אומר ככה, אומר ככה, ובאין למאהב את זכר למקדש, דהווה קריחה, אז למצווה, אז לכן אנחנו עושים קריחה, כן, אז דילקתי על שורה אחת, דילקתי. בסב כאלה תלמוד, שורה אחת אחורה, דיל מהלכה כרבנן דלא צריכים כלל, או דיל מהלכה כרבנן דתנא דהילל, זה לא מעכבת קריחה, אלא מצווה בעניין קריחה. אבו רבים כנגד רבים, ובאין למה זכר למקדש דהווה קריחה, אז למצווה, ועבדין אנמי בלא קריחה זכר למקדש, תימא הלכת הכרבן אחרינה, ואי אפשר לקרוך גרידה, אין זה זכר למקדש, לדיל לא כורכים אז, אז הקריחה היא לא זכר למקדש, ואתה מספקה לדיל מהלכת הקהיל, אין שחובה לקרוך, כן? ולכן הוא אומר, אנחנו עושים שלוש אפשרויות, תראו בשתי שורות אחר כך, הוא אומר, זכר למקדש קאי עקו למילתא, אבלו קריחה, ואף בקריחה, תרוויו בעינה למבד זכר למקדש, כדי פריש לאל. כלומר, לא כמו שהסברנו בדעת התוספות מהרם חלאווה, וככה, נמצא באגדות שלנו, יותר ככה, המחשבה המקובלת, שזכר למקדש בקורך, זה רק כהילל. הילל היה קורך. לא, הוא אומר, זכר למקדש, על כל המערכת.
אנחנו אוכלים את המצה לבד ואת המרור לבד, זכר למקדש כחכמים שהיו סוברים לכתחילה לאכול אותם בנפרד, ואפילו יש שיטה שאומרת שאסור לאכול אותם ביחד, וזה זכר למקדש כדברי חכמים, בוודאי שאפשר לצאת אותו ידי חובה כך, ואחר כך אנחנו כורחים ועושים כהילל, זכר למקדש כהילל, שחשב שאכילת כורך ביחד, מצה ומרור ביחד, היא לעיכובה ולחובה, ואי אפשר לאכול אחרת, לא יצא ידי חובה. כלומר, לא רק בגלל הבעיה של רבינה, או לא בגלל הבעיה של רבינה, שאמרנו קודם שכדי שלא יבטל אחד את השני, אלא למעשה להלכה אנחנו נוהגים כך, כי אנחנו רוצים לצאת ידי כל השיטות בזכר למקדש, ולעשות כמו שכולם תפסו, אכילה בנפרד ואכילה ביחד. טוב, זה הבנת ככה להבנת המערכת. יש כמה וכמה פרטים שלא דיברנו עליהם, אני רוצה לסוף הדברים, להגיד משהו מהותי על על המסקנות שעליהם הגענו. אני רק רוצה בכל אופן להעיר, על עריכות השיעור, לא נוכל להתייחס עוד על מה שלא דיברנו עליו. לא דיברנו על הסוגיה בזבחים, ההנחת, ההנתת, ועל הירושלמי, ששניהם קשורים אחד לשני, מהם עולה שבאמת יש זיקה בין ביטול באיסורים לביטול במצוות. הסוגיה שלנו בא רק על ביטול במצוות, אבל שם הסוגיה משווה, רבי לזר אומר, בשם שמצוות מבטלות זו את זו, גם איסורים מבטלים זה את זה, והוא לומד את זה מהילה. זה מחזק מאוד את שיטת רעשי, במרם חלאו בתחילת דבריו, שהביטול הוא ביטול בטעם, שהרי באיסורים בוודאי שהביטול הוא ביטול בטעם, כלומר שהאיסור המרובה, או שטעמו מרובה, מבטל את האיסור המועט, ואם הוא לומד את זה מדברי הלל ומקשר, אז זה אומר שהדברים קשורים אחד בשני. זה בוודאי שיטת רבי אלעזר, כן? זה מחזק את דברי רש"י מאוד. אותו דבר גם בירושלמי, ירושלמי קושר את שתי הסוגיות אחת לשנייה, אם כי ירושלמי מציע בכלל דרך אחרת לקרוא את דברי רבי יוחנן, שלא הספקנו לדבר עליה, ומי שראה, ראה, מי שלא ראה עוד יראה. אז זה הערה לגבי, הסוגיה ההיא. אצל האחרונים, בחוק ליעקב, על השולחן ערוך, התעוררה שאלה לגבי הפסיקה, כי בפסיקה הם פסקו שאיסורים מבטלים זה את זה. אבל להלכה בפסח אנחנו אומרים כהילל, חושים להילל, כלומר שאומרים שהילל, הרי הילל אומר שמצוות אין מבטלות זו את זו, ולכן אפשר לקרוך ככה סוגיה מוכיחה, והוא התקשה מאוד בפסיקה של הטור ושל השולחן ערוך, שהרי אם אני אומר חושש להילל, ויכול להיות, והילל הרי אומר שמצוות לא מבטלות זו את זו, והגמרא משווה בין הסוגיות, ואומרת כמו שמצוות לא מבטלות זו את זו, גם איסורים לא מבטלים זה את זה. ואז אם אדם אכל כמה איסורים, אז הוא צריך להביא כמה חטאות, אז למה באיסורים אנחנו פוסקים בפשטות שאיסורים מבטלים זה את זה, ובפסח אנחנו חוששים, באיסור צריך לחשוש לפחות כמו בפסח, אנחנו רק עושים זכר למקדש, כן, הוא לא יצליח להבין את ההבדל, והתירוץ שלו, וזה יעזור לנו גם להגיע למהות של העניין, התירוץ שלו, ונגענו בזה ברמז בתחילת הדברים, התירוץ שלו אומר שבאמת כנראה, החולק על רבי אלעזר זה רשלקיש, שם בגמרא גם בירושלמי זה רשלקיש, רשלקיש שחולק על רבי אלעזר, הירושלמי זה מחלוקת רשלקיש רבי יוחנן, בבלי זה מחלוקת רשלקיש רבי אלעזר, החולק, וכך כנראה, הבין הרמב"ן, כאילו, כאותה שיטה, אבל שהוא צריך, הייתי צריך להרחיב בזה יותר, ונגיד רק את תמצית הדברים, אומר, החולק הבין שבאמת אי אפשר ללמוד ממצוות על איסורים, ולא קרב זה לזה כל הלילה, למה? כי מה קורה במצוות? עכשיו בוא נשאל את השאלה, הרי יש לפנינו סוגיה, מצוות מבטלות זו את זו, מצוות אין מבטלות זו את זו. אם מישהו בדק, יש לכם פרויקט השוט או דרכים אחרות, איפה הסוגיה הזאת עוד מופיעה בשס, של מצוות מבטלות זו את זו? אם הסוגיה מופיעה בתלמוד בעוד מקום, אז אם מישהו בדק, הוא מצא שהיא לא מופיעה בשום מקום, חוץ מהסוגיה הזאת בזבחים, שמשווה בין איסורים לבין מצוות, מה שהזכרתי עכשיו, וזהו זה. כלומר, המקום היחיד שבו מדובר על ביטול מצוות, זה בפסח. אם כך, זה מעורר למחשבה, רגע, אולי בעצם אין בעיה כללית כזאת של ביטול מצוות, אלא יש סוגיה בהלכות פסח. האם מצוות הפסח מבטלות אחת השנייה, או לא, או עד רבה הן מצטרפות ויוצרות שלמות באכילת אחת עם השנייה. מה נכון? אומר החוק יעקב, כיוון שאכילת מרור בפסח, לדעת הלל הזקן בקריחה אחת, הם שניהם ביטויים של יציאת מצרים, של מהות יציאת מצרים, ברור שהם לא מבטלים, אלא משלימים. כשאתה עושה שני דברים אחרים לגמרי, תיאורטית, אם היינו מוצאים מחשבה כזאת, שני מצוות אחרות, שתי מצוות אחרות לגמרי, שלא קשורות, יכול להיות שמצוות תבטל את חברתה, אולי,
כן? או דרבנן ודאורייתא, כמו שרבינה אומר. אבל כשאתה עושה שתי מצוות שלפי תוכנן ומהותן, הם שני חלקים שיוצרים שלם, אכילת מצה ומרור, ואולי גם אכילת פסח מצה ומרור, לדעת ירושלמי, תוספת הטור וכולי רש"י, כן? שהם אכילה שלמה ביחד, הם יוצרות מבנה שלם של יציאת מצרים. לכן הם לא מבטלים זה יציא, אבל זה לא אומר שום דבר לגבי איסורים. ולכן יכול להיות שבאיסורים אנחנו נפסוק שאחד מבטל את השני, כיוון שאם למשל אתה אוכל פיגול ונותר, או לא משנה, נבלה וחלב, כן, ביחד, כן, שוחק אותם ואוכל אותם ביחד, טעמו של האחד מתגבר אל השני, הוא מבטל אותו. אבל במצוות שהן מצטרפות לסיפור שלם, כמו מצוות יציאת מצרים, הלל אומר שלא מבטלות זו את זו בגלל הסיפור של יציאת מצרים. עכשיו, זה מכניס אותנו פנימה לזיקה בין שתי הסוגיות. ביטול יכול להתקיים כששני דברים זרים זה לזה, שמופיעים ביחד, ואז אחד הופך להיות דומיננטי. או מצד חשיבותו, כדברי הרמב"ן, או אי חשיבותו, הגדרת הפעולה, או מצד הגדרת החפצה, הטעם, הפעולה. כן, מה אתה אוכל? אתה אוכל מרור, אתה אוכל מצה. אתה אוכל דרבנן או אוכל דאורייתא. אבל הלל טען טענה אחרת בפסח. הוא טען שאכילת הכורך היא ביטוי של חלקים שונים של סיפור יציאת מצרים, שמצטרפים לעיקרון אחד שלם. חלקים שמצטרפים לא סותרים אחד את השני, אלא משלימים אחד את השני. ועכשיו צריך לומר ששתי הסוגיות באמת נמצאות בזיקה אחת לשנייה. כלומר שכשהלל אומר את מה שהוא אומר, שמצוות לא מבטלות זו את זו, הוא אומר הלכה בהלכות הפסח דייקה. כבר אמרנו, הלכה הזאת לא נמצאת במקום אחר. זה מה שהלל רצה להגיד. מצוות לא מבטלות זו את זו בפסח. למה? כי התורה ציוותה אותן, לא רק פורמלית, מהותית, שחלקי המצווה השונים, פסח, מצה ומרור, הם החלקים שיוצרים את סיפור יציאת מצרים השלם, גם ברעיון וגם באכילה, גם בפעולה עצמה. ואילו חכמים אומרים, לא, כל מצווה בפני עצמה, כשראינו בדברי רבי, בסמוך, והלך הסעודה, הן צריכות להופיע. אם כל מצווה בפני עצמה, אם כל אידאה בפני עצמה, צירופן שלא לצורך, משמעותו יכולה להיות שאחד יבטל את השני. וזה כבר תלוי במחלוקת רבי יוחנן ורב אשי בגמרא, איך לפרש. רבי יוחנן רצה להגיד, חלוקים עליו חבריו של הלל, ושהם חולקים עליו לעניין מצוות, מבטלות זו, והם סוברים שהם יבטלו אחת השנייה. ולמה? כי מה אתה עושה עכשיו? כשאתה אוכל מרור, אתה נמצא בשיעבוד. כשאתה אוכל מצה, אתה נמצא בגאולה. כשאתה אוכל קורבן, אתה נמצא בגאולה האלוקית, בגאולה האנושית. אנחנו עשינו קורבן פסח. כשאתה אוכל מצה, אתה נמצא בגאולה האלוקית. מה אתה עושה עכשיו? איפה אתה חי? כן, באיזה, מה תנועת הנפש? מה אתה מבטא? כשהמצווה מורידה איזה תוכן, איזה מהות לעולם. ולכן המצוות יכולות להפריע, לבטל אחת השנייה. הלל אמר להפך, המצוות מתאחדות לשלמות, שהיא הסיפור השלם של יציאת מצרים, שבו גאולה וגלות מתאחדים באחדות אחת, מתחיל בגנות מספר ומסיים בשבח, שבו גאולה אלוקית, התערות הזה לאלה של מצה, והתערות הזה לטאטה של קורבן הפסח, מצטרפות ליחידה אחת שלמה, ולכן לכתחילה צריך לאכול אותם ביחד. כלומר, מסתבר ששני הרבטים על המחלוקת יכולים להיות בהחלט קשורים אחד בשני, ואין הכרח לזהות בין המחלוקת בפסח לבין המחלוקת באיסורים, כמו שראינו. הדבר הזה עצמו תלוי במחלוקת המוראים, וכפי שכבר בערנו, כנראה מחלוקת ראשונים, רמב"ן ורש"י בסוגיה. זה עיקר או בירור מאוד מאוד יסודי של הפסח. אם ניכנס עוד טיפה פנימה, ובזה ממש אסיים, כאילו באמת לא, למרות החיסרון שדילגנו על כמה דברים, ניכנס עוד קצת פנימה. דומה שאם אנחנו ממוקדים עכשיו בהלכות פסח, בסדר האכילה, שהציווי של הלל לאכול את כולם ביחד, או מנהג הלל לאכול את כולם ביחד, ולדעת הרעביה, חובה לעיכובה לאכול את כולם ביחד. ראינו, הרמב"ם חולק, התוך חולק, הרעביה מבין שזה חיוב לאכול גם ביחד, הרמב"ם פחות מבין שזו מצווה לאכול אותם ביחד. משמעותה שיש לראות את המרכיבים השונים של התהליך כמרכיבים שיוצרים אחדות, ואנחנו צריכים את האחד בתוך השני. אנחנו זקוקים לגנות בשביל השבח, אנחנו זקוקים להכרת השיעבוד בשביל להבין את הכרת החירות, אנחנו זקוקים לגאולה האנושית כדי להכיל את הגאולה האלוקית, ורק מכלול המרכיבים יוצרים תודעה דתית, רוחנית, אנושית, שלמה, והאכילה מבטאת את זה, ולכן זאת אכילה משותף, היא סמל של, כמו שרבן גמליאל מלמד אותנו, כל שלמה של הדברים האלו יצא ידי חובתו, שפרטי האכילה הם פרטי הסיפור, הם צריכים להיות מורכבים אחד על שני, גם אופן האכילה צריך לבטא את רעיון האחדות של המרכיבים השונים
בנפש ובתודעה ההיסטוריוזופית, הלאומית וכו'. ואילו חכמים אומרים, זה בפני עצמו וזה בפני עצמו, לא אומר לך שנכון שבתוך הסוגה יש מרכיבים שונים, אבל הם לא סינכרונים, הם דיאכרונים. הגלות הייתה פעם, הגלות זה מה שהיה קודם, אין אותה כבר. השיעבוד היה פעם, אין אותו היום. הגאולה היא דבר אחר לגמרי. המרכיבים מופיעים באיזשהו סדר, כאילו פנימי, שצריך ללמד אותנו משהו. ואז יכולה גם להופיע המחשבה שהם יבטלו אחד את השני, כיוון שאם אתה לא מכיר בגלות, בכל התוקף שלה, כלומר השלילה שלה, החיסרון שיש בה, הסתר פנים שיש בה, שיעבוד שיש בה וכולי, אתה עלול לטשטש את הכוח שלה, גם את הכוח שלה לפעול בתודעה ההיסטורית שלנו, אותו דבר גאולת המצה, ואותו דבר גאולת הקורבן, ולכן לדעת חכמים אין מצווה לאכול ביחד, ויכול להיות אפילו שיש איסור לאכול ביחד, כי מצוות מבטלות זו את זו. כפי שכבר אמרנו, אין הכרח לקשר את זה לאיסורים, אם דעת הלל, ברור שזה יכול להיות עיקרון נפרד, שהוא קשור למהות הפסח. לדעת החכמים שכל אחד מהם עומד בפני עצמו, כל אחד מהמצוות עומדת בפני עצמה, ואז יכול להיות שהם מבטלים אחד את השני, טוב תלוי בפירושי רבי יוחנן רבשי והראשונים, לא כולם הספקנו לדבר עליהם, אז בכל אופן, לדעת החכמים, יכול להיות שיש זיקה בין הסוגיות, וכשם שמצוות זו את זו, גם איסורים מבטלים זה את זה, כשיטת ריש לקיש לכולה בסוגיה במסכת זבחים. עד כאן תמצית הדברים, דברים יפים שאנחנו מזכירים מדי שנה, נאמרו באור החיים הקדוש לגבי הצירוף של מרור לאכילה, והוא דיבר על מנהגי האכילה, שאנחנו לוקחים משהו חריף ומטבלים אותו עם דבר מתוק וכולי, כדי לחדד את הטעם וכדי להעמיק אותו, ואז הוא פונה לרבן גמליאל ואומר, שרבן גמליאל אמר מרור על שום שמררו וכולי, זה לא, כן, אז אפשר לחשוב על זה רק כדרוש, מרור מזכיר מרירות, מזכיר מררו בלשון התורה, מזכיר וכולי. זאת אומרת, לא, מרור זה צורת אכילה. אבל באמת גם אור החיים הקדוש הבין שברור שהמרור מסמל מרירות, שהרי זה לשון התורה מפורשת רק פעמיים. מצות על מרורים יאכלו וימררו את חייהם בעבודה קשה, ואי אפשר שלא לקשר את זה לזה, בדיוק כמו שרבן גמליאל אמר, שאנחנו אומרים בהגדה. אלא שאור החיים הקדוש בשיטת הלל הצביע על כך שכשם שמנהג האכילה הוא לאכול ירק, חריף, עם מצה ועם קורבן, וביחד הם יוצרים שלמות אסתטית, תחושית בטעם, והרי אמרנו לא רק מרכיבי האכילה, אלא גם אופן האכילה מבטא את המשמעות של הסיפור, אז כשם שבפה זה מתאחד לטעם אחד מתוק והחריפות מדגישה את המתיקות, כך גם בתודעה, בזיכרון ובלב, המרכיבים השונים הופכים להיות אחדות, ולכן הלל היה עושה, כמו שהתורה אומרת, היה כורך אותם יחד ואוכל, כדי לבטא את זה שצורת האכילה, שמדגישה את אחדות הטעמים בפה, את חריפותם ומתיקותם גם יחד, ואיך הם מקרינים לטובה אחד על השני, ויוצרים אחדות של טעם, אחדות אסתטית, אז גם האחדות המחשבתית, הרעיונית, של זיכרון הפסח, מופיעה כאחדות אחת, ולא רק על זה בסמוך לזה שהם בתוך הסעודה כדי לבטא אידאות שונות, נפרדות ונבדלות שגם עולות להיות סותרות, אלא אחדות של לב, אחדות של מחשבה, אחדות של רעי. עד כאן דבריי, מישהו רוצה להוסיף, להעיר, זה מוזמן לשאול. אני אשמח לשאול על הדרשות סופים קודם כל. איך אפשר לשאול? יהודה, שוב פעם. כן, כן. על הדרשות פסוקים שאמרנו מקודם, השני הפסוקים ועל היחס ביניהם, אז איך אפשר לדרוש בכלל מהפסוק על פסח מצרים, אבל לכל זה ציוו לשעתו, בשונה מהפסוק במדבר, שהוא פירוש, שהוא באמת ציוו לדורות. תסתכל פסוק י' ד' בפרק י' ב', שם יתורה אצלך. אבל שם זה דבר. וגם אחר כך, בפסוק כזה, כ"ז, אני לא זוכר בדיוק, ותסתכל, ושמרתם את הדבר הזה לחוק לך ובניך עד עולם. אבל אין שם... והיה היום לכם זה לזיכרון, וחגותם אותו חג להשם, את דורותיכם חוקת עולם תחוגו. כלומר, התורה אומרת במפורש, שכל מה שנאמר בפסח צריך להיות לדורות. לא, אבל זה לא ברור שיש הפרדה שם בתוך הפרק בין כמה חלקים, שחלק אחד מתייחס לאותו פסח וחלק אחד מתייחס לדורות? הרי ברור שנגיד החלק... זה לגמרי לא ברור. לפי פשוטו של מקרא, היינו צריכים לעשות את הכל בהעתקה. יש סיבות אחרות שבגללם חלק מהמרכיבים נמנעים, אני אגיד את זה בקיצור נמרץ, כלומר חלק מהמרכיבים לא משוחזרים. אם הייתי קורא את הפרשה הזאת, רק את הפרשה הזאת, הייתי בטוח שכל שנה ושנה צריך לעשות קורבן פסח בבית, עם אורח דם על המשקוף, כל המרכיבים, בלי יוצא מן הכלל, ולאכול עם מקל
מותניכם חגורים, מקלכם ברגליכם. מפורש בתורה, בזיכרון. מה ברור שנפרד? איפה התורה אומרת שיש מרכיב שצריך להוציא אותו? זה לא ברור בכלל. רק בגלל הפרשייה בדברים תצעים, שאומרת שצריך לעשות הפסח במקום אשר יבחר השם, אז יש מרכיבים שהם אופייניים לבית, שלא יכולים להתקיים בבית המקדש, כלומר, העדפת המקום אשר יבחר השם על פני הלכות בית, ולזה יש השלכות נוספות. איפה שורה השכינה? שורה השכינה בכל בית בישראל, שורה השכינה בבית המקדש, שזה גם משמעות אמוניות נוספות, אבל כל המצוות של הבית ממילא מתבטלות, ודברים נוספים עוברים המרה. כלומר, אם המצווה היא בבית, אז זה משפחותיכם, המצווה היא במקדש, אז זה חבורות. זה חבורות שמתארגנות לצורך זה, ועוד שינויים שחלים. אבל לעצם העניין, באמת המצוות הדיניות העיקריות, הן מצוות שהתורה אומרת לקיים אותן לדורות. טוב. מי רוצה עוד לשאול אם יש, או להעיר? אני רוצה לשאול, להעיר. מי שואל רק ש... תגידו מי שואל, אני לא... נבוא, כן, כן, לגבי, אמרנו שבסופו של דבר, מה שנפסק בסוף בסוף, זה שאנחנו מברכים על מצה, מברכים על מרור, ואז עושים את הכורך בלי ברכה. כן. הבנו שכנראה שזה בעצם אולי הדרך יחידה ליישב בין כל הדעות בסוגיה. כן. ומה שיוצא בסופו של דבר זה שהזכר הקדש של הלל ושל המעשה של הלל, אני אגיד, לא מקבל משמעות הלכתית בליל הסדר של ימינו לרמת המצווה. זאת אומרת, אנחנו לא מברכים עליו, והוא נשאר כאיזשהו מנהג זכר באלמה, בעוד שהזכר של רבנן קיבל תוקף של שתי ברכות. שאלה אם זה רק כורח של יישוב בין המון דעות בסוגיה, או שאולי יש כאן גם אמירה עקרונית. אז זה תלוי במחלוקת הראשונים, כזה הבאתי את הרביה, כן? כלומר, בשיטת התוספות והחלאווה, באמת, מה שאנחנו עושים בפועל, זה המוצא היחיד מפלונטר הלכתי, כן? יש סבך הלכתי שצריך לצאת ממנו, כדי שנצא ידי חובת כל השיטות, וכדי שמצוות לא יבטלו זו את זו, והדרך היחידה לצאת ממנו זה כך, ואז יוצא שהזכר למקדש כהלל, הוא מופיע כמרכיב שלישי, שהוא תוצאה הכרחית, כאילו, כן, של שתי החילות הקודמות. אבל הרביה פירש אחרת, אני מציע, זו הצעה כבר קיומית, רוחנית, דווקא ללכת אל הסדר עם הרביה, לא ללכת עם הדרך שזה רק פלונטר, לא בגלל שזה אמיתי וזה לא אמיתי, כן, ברור שאני אבטל דברי התוספות. אבל כי הרביה אומר, מראש יש לנו שיטות שונות, ומהות השיטות זה השיטה שאומרת לבד, השיטה שאומרת ביחד, וזכר למקדש זה לא כהלל, אלא ככולם. כלומר, אנחנו, זכר למקדש זה לעשות גם את זה וגם את זה. ואלו ואלו דברי אלוהים חיים. עכשיו, מה זה האלו ואלו? אלו אחד, דברי המפרידים והמבחינים בין היסודות, הם דברי אלוהים חיים, כן? ראיית היסודות כיסודות נפרדים ומובדלים, תפיסה שלהם כאחד, ואלו, שיטת הלל המאחד, גם דברי אלוהים חיים. אנחנו עושים גם את זה וגם את זה, זכר למקדש, כי אנחנו מבינים שיש אמת גם בגישה המפרידה, כאילו האנליטית, המפצלת, את היסודות חובה אותם וחושבת אותם בנפרד, יש אמת גם בשיטה הסינתטית שמחברת אותם בכלל אחדות. כך אני עובד את זה, ואז עם זה אפשר להמשיך לעבוד לאור מה שאמרנו ולאור דברי ראשונים ואחרונים. בסדר, פירושם. טוב. טוב, חבר'ה, יהיו ברוכים. שמחתי ללמוד ביחד, נמשיך ללמוד ביחד עם סירת געגועי, האמיתיים, הכנים, לפגישה ממשית ולתפילה שהקדוש ברוך הוא ימנע מאיתנו מגפה, מנע מגפה מנחלתך, ויזכנו, בעזרת השם, יזכנו במהירות לחזור ולהיפגש פנים אל פנים, פגישה של ממש, אבל בינתיים נהנה מהחסד שיש לנו ללמוד גם מרחוק ולראות פנים מרחוק, ולהיות בקשר דרך התורה ודרך השיחה. להתראות, כל טוב. תודה רבה. להתראות.